במעשה, מהחכם והטעם, אז רבנו מספר שהיו שני בעלי בתים, כוונה שני יהודים, בעלי משפחות, היו גדולים בעשירות, היו עשירים, והיה להם שני בנים, לכל אחד מהם היה בן. והם למדו ביחד וגדלו ביחד, אחד היה, בן אחד היה מאוד חריף, בר הבנה, ואחד היה תם. רבנו אומר, התם לא שהיה טיפש, היה לו שכל פשוט ונמוך. ככה רבנו מגדיר את התם. ואלה שני הבנים היו אוהבים זה את זה מאוד. אף על פי שאחד היה חכם ואחד היה תם, אף על פי כן אהבו זה את זה מאוד. לימים התחילו שני הבעלי בתים לרדת מנכסיהם, האבות, וירדו מטה-מטה עד שאיבדו הכל ונעשו אביונים. והבנים התחילו לגדול. אמרו האבות, אין לנו כסף יותר לשלם עבורכם, תעשו, לכו תדאגו לעצמכם. הגיע הזמן שאתם צריכים לדאוג עכשיו לחיים שלכם. התם, תודה רבה, התם הלך ולמד מלאכת רצנות. בלשון שלנו, סנדלר. הלך להיות סנדלר. והחכם, שהיה מאוד חכם, היה מאוד בר הבנה, לא היה רצונו לעסוק במלאכה פשוטה כזאת. והיה הולך ומשוטט בשוק. היה הולך ומשוטט בשוק כדי לראות משהו קצת יותר עם מעמד, עם הצלחה. ורבנו מספר, הוא עבר כמה השתלשלויות, ומכיוון שהוא היה מאוד חריף, היה מאוד חריף ומאוד מבין מהר, הוא התחיל ללמוד כמה וכמה מקצועות, ומאוד מאוד הצליח בזה. בהתחלה הוא למד מלאכת צרופות, אחר כך הוא למד, בהתחלה בעצם הוא למד מלאכת תפירה, אחר כך מלאכת צורפות, הוא נהיה צורף מאוד גדול. אחר כך הוא אמר, לא, יש דברים יותר טובים. הוא למד להיות דוקטור, להיות רופא. אחרי שהוא למד רפואה, אמר, לא, אפשר לגדול עוד יותר. הוא גם למד פילוסופיה. והיה דוקטור גדול, הוא פילוסוף וחכם בכל החוכמות. והצליח בכל מקום שבו היה, הוא הצליח מאוד מאוד. אז אומר הרבנו, ואחר כך התחיל העולם להיות בעיניו כלו. כי מחמת חוכמתו שהיה אומן גדול כזה וחכם ודוקטור כזה, היה כל אחד מבני העולם בעיניו כלו. כוונה, מי אתם לעומתי? ואמר בדעתו, הוא היה כבר בעיר גדולה בספרד, אז הוא אמר, אם אני אתחתן פה עם אישה, איך ידעו בני עירי? מאיפה שבאתי את כל ההצלחה שלי, ואני יצאתי משם נער קטן, בלי כלום, ועכשיו אני כזה גדול וכזה מפורסם בכל העולם, ואם אני אשאר פה, הם לא ידעו מזה, הם חייבים לדעת מזה. והחליט לחזור לביתו, ובדרך היה לו איסורים גדולים מאוד. למה? כי מחמת חוכמתו לא היה לו עם מי לדבר, וכל מקום שהוא הגיע לא היה מספיק נוח לפי רום מעלתו, לא היה לו נוח, כל אכסניה, כל מקום שהיה, זה לא היה לו נוח. זה החכם. ואילו התם היה, התחיל ללמוד את מלאכת רצנות, כמו שאמרנו, זה סנדלר, למד הרבה עד שקיבל, כי לא היה כל כך מוכשר, אז היה צריך ללמוד את זה הרבה מאוד, ונשא אישה, והיה מתפרנס מן המלאכה. ומחמת שהיה תם ולא היה בקי במלאכה כל כך, הייתה פרנסתו בדוח הגדול ובצמצום. ולא היה לו אפילו פנאי לאכול, כי היה צריך תמיד לעסוק במלאכה, מאחר שלא היה אומן בשלמות. רק בשעת המלאכה, שהיה נוקב במרצע, זה המחט שעושה חורים באור כדי לעשות את הנעל, אז תוך כדי זה שהיה עושה נקבים, היה ומכניס ומוציא את החוט האב של התפירה, כדרך הרצנים, ואז היה נושך חתיכת לחם, היה לוקח איזה חתיכת לחם, כי זה מה שהיה להם לאכול. והמנהג שלו היה, כמה שהוא היה כזה לא מוצלח, הטעם, אז הבן אומר, ומנהגו היה שהיה תמיד בשמחה. והיה רק מלא שמחה. וכל המאכלים, והיה לו כל המאכלים וכל המשקאות וכל המלבושים של העולם היה לו. והיה אומר לאשתו, אשתי תני לי לאכול, מה הייתה יכולה לתת לו? לא, היה לה רק לחם בבית. אז הייתה לתת לו חתיכת לחם. ואחר כך אמר, תני לי רוטב עם קטנית. איזה תפשיל. הייתה לתת לו עוד חתיכת לחם, כי זה מה שהיה להם.
והיה משבר ואומר כמה יפה וטוב מאוד הרוטב הזה. וכן היה אומר לה, עכשיו תביא לי בשר ועוד מאכלים טובים, וכל מאכל מאכל הייתה נותנת לו חתיכת לחם. והוא היה מתענג מאוד מזה, ושיבח מעד את אותו המאכל, כמה הוא מתוקן וטוב. כאילו היה אוכל את אותו המאכל ממש. ובאמת, אומר הבן, הוא באמת היה מרגיש באכילתו טעם כל מאכל ומאכל שהיה רוצה. מחמת מימותו ושמחתו הגדולה. אחר כך הוא היה אומר לאשתו, אשתי תני לי שחר, זה משקה משובח אחרי האכילה. אתה נותנת לו מים. והיה משבר ואומר כמה יפה השחר הזה. כמה מעולה השחר הזה. תני לי דבש, ונתנה לו מים, והיה משבר גם כן. וכן, במלבושים היה לו איזה מעיל אחד ישן. קוראים לזה פלץ. ביידיש קוראים לזה פלץ. היה אומר לאשתו, אם היה הולך לאיזשהו עסק פשוט, היה אומר לאשתי, תני לי את הפלץ. אתה נותנת לו את הפלץ. אבל שהיה צריך ללכת לדבר עם אנשים שהיו קצת יותר חשובים, היה אומר לה, תני לי טוליפ. טוליפ זה מעיל מאוד מאוד בעל חשיבות. היה אומר, אשתי, תני לי את הטוליפ. הייתה נותן לו את הפלץ, כי לא היה להם שום דבר אחר. והיה מתענג ומשבח מאוד, והיה אומר, איזה יפה ומפואר הטוליפ הזה. וכן הלאה. כך היה תמיד, היה מנהגו, ככה היה מנהגו. והיה רק מלא שמחה וחדווה תמיד. כשהיה גומר לעשות נעל, מן הסתם, רבן אומר, היה לה ג' קצוות לנעל. מה זה ג' קצוות? נעל צריך להיות לשתי קצוות. תמיד היה לו איזו בליטה מיותרת בנעל, כי הוא לא היה סנדלר כל כך מוכשר. ולכן היה לוקח, רבן אומר, טלר וחצי. זה מטבע שהייתה, זה זהוב וחצי. ובאמת, כל הנעליים היו מוכרים אותם בשלושה טלר. הוא היה מוכר את זה בטלר וחצי, כי הוא לא היה... והיה, שהיה עושה את הנעל, היה תופס את הנעל ומנשק אותה, את הנעל, היה מנשק אותה ומחבק אותה. איזה נעל, איך הצלחתי לעשות כזאת נעל משובחת, וכן הלאה. והאשתו הייתה אומרת לו, ממה אתה שמח? כל הסנדלרים מרוויחים על כל נעל שלושה טלרים, אתה בקושי טלר וחצי, בקושי יש לנו מה לאכול, מה אתה כל כך שמח? אומר לה, אז הוא אמר לה, את מסתכלת עליהם, שאנחנו לא מרוויחים כמוהם. אני מסתכל על מה שאני מרוויח. אני מרוויח טלר וחצי, והיה שמח. ואז הוא אמר לה, מה לנו להסתכל מאחרים? זה מעשה שלו וזה מעשה שלי. והעולם, האנשים, איך היו רואים אותו? היו לועגים לו מאוד. שחשבו, כי היה נדמה ביניהם למשוגע. ובני אדם היו באים מתחילים לדבר איתו בכוונה כדי להתלוצץ ממנו. והיה אומר הטעם, הוא הבין את זה, הוא לא היה טיפש, כמו שרבנו אמר אותך לה. היה אומר להם רק בלי ליצנות. ותכף שישיבו לו בלי ליצנות קיבל דבריהם. כי לא היה רוצה לחשוב יותר מדי על מה הם מתכוונים, כי גם זה ליצנות. לחשוב יותר מדי מה הם מתכוונים, גם זה ליצנות. בתוך כך, ואם היה רואה שמישהו מדבר איתו ומתכוון ללוג לו, אז הוא אמר לו, מה לך ללוג לי? ואם תהיה חכם ממני, אז מה תרוויח מזה שתהיה חכם ממני? לא תהיה שוטה, כי מה אני נחשב? אני כלום. אז משהו, אתה תהיה קצת יותר בכלום. אז מה זה קצת יותר בכלום? אז מה יש לך ללוג לי? אתה לא תרוויח מזה שום דבר, לא יחשיב אותך בזכות זה. ומתוך כך נעשה רעש שהחכם הגיע לעיר. הוא בא לגדולה, בא בדרך של גדולה וחוכמה גדולה. ורץ הטעם גם כן לקראתו בשמחה גדולה. הוא בא לקראתו הטעם והיה שואל אותו בשלומו, באהבה ובשמחה. אחי חביבי, מה אתה עושה? ברוך המקום שביאך ואני זוכר לראות אותך. והחכם, שגם כל העולם היה בעיניו ככלום, מכל שכן איש כזה שנדמה למשוגע. אף על פי כן, מחמת, אהבת הנאורים, היו... הם היו בקשר. עד כאן זה למעשה תחילת הסיפור. רבנו, לכאורה, בהמשך הסיפור אנחנו רואים שהטעם מאוד מאוד מצליח, הופך להיות אחראי על כל אוצרות המלך, ככה רבנו אומר בהמשך, ואילו החכם יורד מטה, יורד מטה מטה. הסיפור של רבנו, צריך לדעת יסוד מאוד גדול. כמו כל התורות בסיפור של רבנו, גם הסיפור הזה, כל מילה שרבנו אומר פה זה אין ספור סודות.
רק רבנו בחוכמתו הגדולה, את כל סדר הנהגת הבריאה, גם בפשט וגם בסוד וגם ברמז, גם בדרש, הכל, רבנו הלביש את זה בתוך הסיפורי מעשיות. לכן הסיפור הזה זה לא סיפור פשוט על איזה יהודי מצחיק, מוזר כזה. רבנו מלמד אותנו פה יסודות מאוד מאוד עמוקים בכל סדר תיקון נשמות ישראל וסדר הנהגת העולם. כדי נגיד הקדמה קצרה, כדי להיכנס קצת למושג שרבנו, מה רבנו מתכוון, מי זה התם ומי זה החכם, הכוונה איזה דרכים ומה הם מייצגים ועל מה הם מרמזים כדי ללמד אותנו. נגיד הקדמה כדי להיכנס קצת לעומק הדבר. ידוע שמובהר, הזכרנו זה קצת בעבר, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש חוקים בבריאת העולם, כמו שבמדע יש חוקים, החומר מתנהג על פי חוקים מסוימים, כך גם הבריאה כולה, גם הרוחנית, גם מתנהגת על פי חוקים מסוימים. כי ככה זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. זה מה שהוא רצה. הוא רצה את החוקים האלה. החוק הראשון שרבנו ארי כותב בתחילת הספר הגדול שלו, שנקרא עץ חיים, אומר, הוא ברא מציאות שנקראת חלל פנוי. המושג הזה שנקרא חלל פנוי, עיקר הכוונה הזה בעצם בא ללמד אותנו משהו. בא ללמד אותנו על עצמנו משהו. וזה יסוד מאוד גדול. מכיוון שזה בתחילת הבריאה, זה דבר שמקיף את כל החיים שלנו, את כל המציאות שלנו. אנחנו, החלל הפנוי נמצא בתוכנו. מה הכוונה? מה זה המושג הזה של חלל הפנוי? שהאדם בעולם הזה לעולם נמצא במצב של חסרון. גם אם אדם ישלים את החסרון, זה לזמן מוגבל. עוד מעט יתחדש אצלו החסרון, עוד פעם יתחדש אצל האדם. החסרון זה גם רוחנית, נפשית וגם פיזית וגשמית. ניתן דוגמה, להוריד את זה קצת להבנה, הלכה למעשה, ניתן דוגמה מאוד שהיא כל כך פשוטה, אבל היא מלווה אותנו כל החיים. אחד הדברים, כדי להישאר בעולם הזה, אנחנו חייבים, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לאכול. בלי אוכל, אדם, הנשמה לא, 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 לא תישאר עם הגוף, היא לא מוכנה להישאר, היא לא יכולה להתחבר עם הגוף, הנשמה. ודאי, ואדם לא יאכל כמה ימים, אנחנו יודעים, עולה למעלה. הנשמה עולה למעלה. למה? כי המציאות בעולם הזה. אז לכן, מדי פעם בפעם, מתעורר בנו הרצון, הצורך לאכול. איך אנחנו קוראים לזה? אדם רעב. אדם פתאום רעב, הוא צריך לאכול. עכשיו, היה יהודי, שגם אהב לאכול טוב וגם ידע איך להכין, הכין לעצמו סעודה, הוא היה רעב, הכין לעצמו סעודה הכי טובה, שינה עם כל התבלינים, הכל, לא היה חסר שום דבר בסעודה, סעודה מושלמת, אכל, וגם עם בשר ועם תוספות ולחם, הכל, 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 אכל, אוכל כשר, ברך, ברוך השם, אחרי שהוא גמר לאכול, מה הוא מרגיש? זהו, עכשיו הוא שבע, הוא לא רוצה לאכול, אין לו צורך לאכול, הוא כבר לא רוצה לאכול. כמה זמן יימשך המצב הזה שהוא שבע? כמה שעות? מה? כמה שעות? בגמרא כתוב 6 שעות זמן עיכול בין סעודה לסעודה. אם זה היה מאוד מאוד משביע, אולי עוד שעה. כמה שעות? הוא שוב פעם רעב. מה אנחנו לומדים מזה? באמת לומדים מפה יסוד מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת, בדבר הזה. החסרון, פה חסר אוכל, זה דבר גשמי. החסרון כל הזמן מתחדש אצל האדם. עיקר ההתמודדות שלנו והבירוש שלנו בחיים זה לא באוכל. אוכל, ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא, זה לא מובן מאליו שלא חסר בדור שלנו אוכל. זה לא דבר מובן מאליו, צריך להתבונן בזה ולהודות לקדוש ברוך הוא. אבל בדור שלנו אנחנו הרבה יותר מרגישים את החסרון לא במקום הגשמי אלא במקום הנפשי. אנחנו בעצם, כמו שאדם רעב צריך לאכול, כך הלב, הנפש, צריכה חיות, שמחה, חווייתיות, להרגיש דברים. זה יכול לבוא בכל מיני בחינות. אין דבר יותר מצוקם לאדם ברגע שאין לו חיות, שאין לו איזו התקשרות עכשיו עם משהו שמחיה אותו. אם אחד הדברים שהכי איסורים הכי גדולים לאדם זה אם יסגרו אותו בחדר ולא יהיה שום שום גירוי, שום אף אחד לא ידבר איתו, יכניסו לו אוכל, את האוכל הכי טוב בעולם, אבל ישאיר אותו כמה ימים בלי שום זה, בלי שום גירוי, אסור, הוא לא שומע שום קול, החדר ריק לגמרי, אין חלון, אין כלום. זה סכנה של בן אדם יכול להשתגע. למה? כי הנפש חייבת לקבל כל הזמן
חיות, כל הזמן תקבל איזשהו התחברות עם משהו שמעורר אותה, מקיים אותה. ברגע שאין את זה, ברגע שאין את הדבר הזה, האדם נכנס למצוקה. זה מגביל לעניין של הרעב. אדם רעב, לא ייתנו לו לאכול, הוא ירגיש מצוקה. בנפש, הרעב בנפש הוא הרבה יותר חריף ומשמעותי מהרעב הגופני. כי עיקר החיות שלנו זה בעצם בלב, במוח, החלק היותר רוחני שבתוכנו. אדם חייב בעצם, אם אנחנו נתבונן ביסוד הזה, שזה בתחילת הבריאה, זה סוד החלל הפנוי. החלל הפנוי, האור מסתלק. האור זה החיות, היא מסתלקת מאיתנו. אם אנחנו נתבונן בזה, אנחנו נראה שכל הבני אדם, כל העולם כולו, בעצם עושה כל החיים מסע, המשותף לכל הנבראים, מסע לחפש חיות. זה רק מה, ההבדל מאיפה מקבלים את החיות. זה ההבדל בין אדם לבין אדם. אבל היסוד הזה שבעצם כל אדם מסתובב בעולם הזה לחפש חיות, זה המשותף לכולם. אדם נוסע לאלפים לעשות סקי, אחד נסע לתאילנד, אחד רוצה להיות ראש ממשלה. זה אפשר עכשיו, יש אפשרות להיות ראש ממשלה, זה לא כל כך קשה. אז כל אחד יש לו עכשיו לכל אחד איזשהו אתגר, שבעצם איזשהו דרך, ואם אנחנו נתבונן, למה אתה הולך בדרך הזאת? כי האדם מרגיש, זה הדרך שתיתן לי חיות, שתיתן לי בעצם איזשהו סיפוק, חוויה, הרגשה, יעורר אותי וכן הלאה. לכן המשותף לכל התנועות, לכל המעשים, לכל הפעולות, בעצם זה חיפוש של חיות. זה יסוד ראשון שהקדוש ברוך הוא הניח בבריאה. לכן היסוד הזה מלווה, בעצם, בגלל שהוא היסוד הראשון בבריאה, הוא מלווה את כל מעשי הבריאה. כל הבריאה בעצם מסתובב סביב הנקודה הזאת, לחפש את הבחינה הזאת. דבר שני, שהקדוש ברוך הוא עשה זה, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו בעולם הזה, יהיה לנו מציאות של בחירה, של התמודדות, בין הטוב ובין הרע, וכמו שדיברנו על זה הרבה פעמים בעבר, זה בשביל השכר, זה בשביל העתיד לבוא, אז הקדוש ברוך הוא רצה שנהיה במציאות של התמודדות בין הטוב ובין הרע. מיד הוא ברא גם שתי דרכים כלליות. יש הרבה בחינות פרטיות בזה, אבל שתי דרכים כלליות בתוך הבריאה. בלשון הקבלה זה נקרא מרכבה. מרכבה זה הכוונה דרך להמשיך אור וחיות לאדם פה בעולם הזה. זה נקרא סוד המרכבה, זה להמשיך חיות. הוא ברא שתי מרכבות, זה לעומת זה עשה אלוקים. יש מרכבה אחת שהיא באה מהקדושה. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו מחיה את המרכבה הזאת. זאת אומרת, זה מעשים, חומר ללמוד, להבין, פעולות לעשות בעולם הזה, והן מחברות את האדם בעצם עם מציאות מסוימת, עם עולם רוחני, וזה מצד הקדושה. אבל בשביל הבחירה, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בחירה בין הטוב ובין הרע ובתוך האדם, הוא ברא גם מה שנקרא בלשון המקובלים מרכבת הטומאה. זאת אומרת, יש מרכבה שלמה, סדר שלם בתוך הבריאה, שהוא מציע לנו גם כן חיות, וגם כן הרגשות, וגם כן סיפוק, וגם כביכול לפתח אותנו וכן הלאה. זה לעומת זה עשה אלוקים. לכן, אז היסוד הראשון שאנחנו תמיד נחפש חיות. היסוד השני הוא שאנחנו צריכים, יש לנו עבודה של בירור ושל לבחור בין הטוב ובין הרע, בין המרכבה של הקדושה, בין המרכבה של הטומאה. ולעולם אנחנו נמצאים בתוך המציאות הזאת. זה עד שיבוא משיח צדקנו, וגם למעשה גם אחר כך, זה לא מיד הכל מסתדר. העולם יהיה אחר לגמרי, אבל זה לא שעכשיו עולים כבר למדרגה השלמה. זה ייקח עוד כמה שלבים, אבל על כל פנים, עכשיו, במציאות שלנו עכשיו, אנחנו כל הזמן נמצאים בין הבחירה, בין המרכבה הזאת לבין הרכבה הזאת, בין הטוב לבין הרע. וזה לעולם המציאות שלנו. להתחבר עם המרכבה של הקדושה, זה מאוד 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 קשה. להתחבר באמת עם המרכבה של הקדושה, יש בזה כמובן אין ספור דרגות, אבל יש קושי גדול. מדוע? מדוע יש קושי בעצם? מה הסיבה? אומר רבנו אריה הקדוש,
שבחטא אדם הראשון השתתפו כל הנשמות. כולנו היינו באיזשהו בחינה, אנחנו לא מבינים איך הייתה מציאות הדבר, כי זה מאוד רוחני. אבל לכולנו יש חלק בחטא אדם הראשון. מחטא אדם הראשון, זה גם חז"ל אומרים את זה, רבנו הרי מעריך בזה קצת, למעשה לכל אחד מאיתנו יש חלק כבר שנמשך ורוצה ואוהב את הרע. רוצה להתחבר עם הרע. השורש הזה זה מחטא אדם הראשון, ובאמת לעמיתה אפילו עוד לפני חטא אדם הראשון יש כבר שורש, אבל זה עוד נושא בפני עצמו. ואחר כך במשך הדורות, כבר היינו פה כמה פעמים, כבר ביקרנו פה בעולם הזה, זה היסוד של נושא, איך זה נקרא באלעל, שאדם נוסע הרבה פעמים בנוסע המתמיד, אז יש לנו איזו התמדה פה ללכת לחזור, ללכת לחזור. זה כבר היינו פעם שנים, היה בבני ברק איזה שדה של התבודדות שהרבה היו בהם התבודד, אז עשו שם איזה בוטקה, והיה שם מישהו, היה לו איזה רעיון ששם שם המחברת עם מת, ואמר שכל מישהו שיצא מההתבודדות, אם יש לו איזה רעיון שיכתוב במחברת. יום אחד הגעתי לשם, פתחתי את המחברת, אז אני רואה שם איזה מישהו כתב, אבא, אני כל פעם שאני הגעתי לבעלה, אמרתי לך שהעולם הזה מוצא חן בלי, אז החזרת אותי בחזרה. תגל אותי מזה. אז אמר, אז הוא כתב, אני נוסע מתמיד, למעלה למטה, למעלה למטה. זה כמובן קצת בבדיחות, אבל יש בזה נקודת אמת בדבר הזה. יש בתוכנו, יש את החלק הרע, את החלק של היצר הרע. עכשיו, מה זה אומר החלק של היצר הרע? שאנחנו נמשכים לעולם הזה, אנחנו נמשכים למרכבה הלא טובה. זה יכול להתבטא, בדור שלנו זה מתבטא בהרבה דברים. כמובן, התאווה הידועה, תאוות ממון, כבוד, גאווה, כעסים, הקפדות, וכן הלאה. אז זה צריך לדעת כלל ויסוד מאוד גדול. זה קיים בתוכנו. גם אם האדם עדיין לא מכיר את עצמו מספיק, זה לא מה שאין את זה בתוכו. הכל זה קיים בתוכנו. לפי הרצון, העבודה וההשתדלות של האדם, הקדוש ברוך הוא מסייע לנו לתקן את זה. כדי להתחבר עם הצינור של הקדושה, שבוודאי שהחיות, השמחה, העושר של הקדושה הוא פי אין סוף יותר גדול מהחיות של הטומאה. אבל מה ההבדל? לזה קשה להתחבר וזה קל להתחבר. כדי שזה יהיה לנו, אחרת לא היה בחירה. אם הקושי היה באותו מידה, אף אחד לא היה הולך לבחור בטומאה בכלל. כולם היו רצים לבחור בקדושה. כדי שיהיה בחירה, כי האור, החיות, השמחה, התענוג, של הלב, של הנפש של האדם, שהוא מתחבר עם הקדושה, היא פי אין סופי יותר גדולה ממה שהוא קבל מהטומאה. לכן, אם זה היה אותו מידה של קושי, כולנו היינו רצים להתחבר עם הקדושה. כדי שיהיה משקל של עבודה ובחירה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עשה קושי להתחבר עם הקדושה. הקושי הזה זה ההתמודדות שלנו בעולם הזה. אנחנו מתמודדים, אם זה פעמים זה עם מידות לא טובות, פעמים תאוות, פעמים בלבולים, פתאום אדם רוצה לטוס לאיזשהו נקודה בכדור הארץ, הוא אומר, יש שם איזה אור גדול שם במקום הזה. יש שם מישהו נסע, ברורה נסע לאיזה מקום בהודו, אז הידיד של ההצעה, תבואי לארץ, זאת אומרת, לא, אני נמצאת ליד איזה הר ויש פה אור גדול. אמרתי לה, ידיד שלה, אבל אין איזה אור גדול, יש שם בליד ההר הזה. אולי איזה שין ד' יושב שם בעיר. אז ההתמודדות היא מאוד מאוד קשה. יש ספר מאוד יסודי בחסידות, נקרא פרי הארץ. פרי הארץ אומר שהתחברות אמיתית, התחברות אמיתית עם החיות של הקדושה, צריך לדעת, חייבים לעבור אין סוף ניסיונות. יש לו, פרי הארץ היה, הוא היה קצת יותר מבוגר מרבנו. היה תלמיד של המגיד ממזריץ', היה נקרא גדול תלמידי המגיד ממזריץ'. והוא כותב, פרי הארץ, הוא כותב שמי שרוצה להתחבר באמת עם הקדושה, צריך לדעת כלל ויסוד מאוד גדול. אי אפשר לעשות את זה בקלות. הוא אומר, אין כזה דבר שאדם יוכל להתחבר, התחברות. הוא שם, כמובן, מדבר על פנימיות, על מדרגה בבחינה של שלמות, אז הוא אומר, הלשון של פרי הארץ היא מאוד חריפה. אפילו בחסידות היו
אורזים את הספר הזה בעירת כבוד, הצדיקים היו מרזיקים את זה בעירת כבוד את הספר, היה סכין החריפה. אז הוא אומר, אי אפשר להגיע להתחברות אמיתית בלי שאדם יקבל בעולם הזה ביזיונות, בדקי מיטה, איסורי תעצומות המוות, ייתן נפשו למומתים, זה הלשון שלו, לא שלי, ייתן נפשו למומתים ויסכים לקבל את כל הצער הזה, יוכל להתחבר. אם לא, אומר פרי ארץ, אין באמת התחברות. עכשיו, מדוע? מה הסיבה שזה כל כך קשה? מדוע זה כל כך קשה? הסיבה שזה כל כך קשה, כי כל התחברות, יש בתוכנו התנגדות להתחברות הזאת. זה לא מישהו מבחוץ מפריע לנו. זה אנחנו בעצמנו, בתוכנו, יש את אם היינו צריכים להילחם או להתמודד עם מישהו מבחוץ, זה היה יותר קל. הבעיה שאנחנו צריכים להתמודד עם עצמנו בהתמודדות. בתוך האדם עצמו יש. לכן האדם צריך לקבל, להסכים לקבל על עצמו ביזיונות, אדם צריך לקבל על עצמו את כל הצער הזה, כי אי אפשר להגיע לזיכוך הפנימי בלי כל המהלך הזה. ופרי הארץ בעצמו הוא אומר, אבל יש כזאת דעה שאם אני אלמד ואני אתבונן בגדולת השם אני אוכל להגיע לכל זה. אז הוא אומר, אל יצחה לבך דרכים לא אמיתיות. אז הפרי הארץ אומר, ובאו אליי אנשים ואמרו לי, אנחנו חולקים עליך, אנחנו הלכנו בדרך הזאת של להסתכל בגדולת השם, להתבונן, והגענו למדרגות מאוד גבוהות. אז הוא אומר ככה, בלשון הזה אומר, כל המדרגות שלהם זה מדמיונותיהם המגושמים, כי אין אפשרות להגיע לנקודת האמת בלי המהלך הזה. אבל שוב, כמו שאמרנו, זה בעצם היצר הרע שנמצא בתוכנו. רק לפעמים האדם קשה לו לזהות את היצר הרע שיש בתוכו, וזה יסוד מאוד גדול. אז הקדוש ברוך הוא רואה שאדם כן רוצה את האמת. מה הוא עושה? הוא מזמן מישהו מבחוץ שיעורר אותו על הנקודה הפנימית שלו. אבל צריך לדעת, ראיתי בשם אחד מגדולי הרבנים הספרדים בתקופה, בדורות האחרונים, אני לא זוכר אם זה היה הרב חמים אבולעפיה או החידה, כותב שלפעמים יש בן אדם שבסך הכל הוא ידיד שלך, אוהב אותך, מחבב אותך, פתאום הוא קיבל עליך איזה שיגעון, מתחיל לבזות אותך ולקלל אותך. אז הוא אומר, תחשוב רגע, הוא אוהב אותך, אתה יודע, הבן אדם הזה, אתה יודע, הוא אוהב אותך, אז מה עכשיו הוא קיבל שיגעון? תבין שלא הוא מקלל אותך, פשוט שמו לו כללות בפה, עכשיו מקלל אותך. אם אתה יודע שזה מישהו שאוהב אותך, הוא מקלל אותך, עכשיו, אז תבין שמשמיים, השם אמר לו כלל את הבחינה הזאת. אל תיכנס עכשיו לכעוס עליו, אין מה לכעוס עליו. הוא בכלל אפילו לא בקושי יודע מה שהוא מדבר. אתה צריך לשמוע הדברים. הוא שם מדבר, אחר כך הוא נכנס לתוך הסוגיה של שלום בית. הוא אומר, לפעמים, אישה מדברת לא יפה לבעלה ותוגפת אותו. אומר, תתבונן, אתה יודע שאשתך אוהבת אותך, אז למה היא מדברת אליך ככה? זה לא הגיוני. נכון, זה לא הגיוני, כי זה לא היא, זה משמיים. עכשיו פשוט העבירו את כל זה, העבירו את כל זה דרכה. אז הנקודה הזאת, כשאנחנו מבינים שהדרך שלנו בעולם הזה, זה להתמודד, זה התמודדות, ובאמת, בדרך הזאת יש כללים. לא תמיד מצליחים. שלמה המלך אומר, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין צדיק בעולם אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר דיוק נפלא. מה אמרו אין צדיק בעולם אשר יעשה טוב ולא יחטא? אומר, בעולם הזה כל אחד חייב לארץ. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב, נכון. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב. אז אומר, הוא מדייק, בארץ הוא תמיד אתה תראה כישלונות, אבל תדע לך, בשמיים בכלל לא מחשיבים את זה בתור כישלונות. בשמיים זה לא נקרא כישלון באמת. למה? כי הדרך היא, כשאדם רוצה לעלות, אז בכל מקום יש בדרך גם ירידות. העולים ועולים, העיקר זה הכלליות, כמו שאמרת לי, אדי, סוד נפלא. אדי אמר לי, שאם רוצים לנסוע מחולון לירושלים, אז חולון זה גובה אפס, ביחס לפני הים. ירושלים זה בערך 800 מטר, עולים, בדרך אין ירידות? יש ירידות בדרך, אז מה תגיד, אתה ירדת? לא, אתה עלית, רק בדרך של העלייה יש ירידות, כי אי אפשר בלי כישלונות בעולם הזה, זה חלק מהמציאות שלנו, העיקר הזה בעצם בסופו של דבר לאן אתה מגיע. אז לפני שנים אמר לי אחד מזקני ברסלב, אמר, אתה יודע, היה איזה קורס לימודי, אז בסוף השנה היה מבחן מסכם, מה המצב של התלמידים.
עכשיו המורה שלהם באמצע השנה, באמצע השנה אמר, בוא אני אעשה להם כל שבועיים מבחן כדי לראות את המצב שלהם. עכשיו במבחנים האלה, באמצע השנה, לפעמים הצליחו, לפעמים לא הצליחו, לפעמים הצליחו, לפעמים לא הצליחו. הוא אמר, אז הוא אמר לי, בסופו של דבר על מה מסתכלים? על הציון בסוף. זאת אומרת, בסופו של דבר אתה עלית, בסוף מסתכלים על, על התוצאה הסופית של, של הדרך. למה? כי היצר הרע שמתגבר על האדם, ובפרט בדורות שלנו, כולנו יודעים, זה לא קל להתמודד איתו, יש המון המון התמודדויות. אז קודם כל צריך לדעת יסוד מאוד גדול. כשאדם הולך בדרך התם, בדרך התם זה, הדרך של התם, רבנו אומר שהיה תם ולקח מלאכה פשוטה של רצנות, גם בעניין של הרצנות יש פה רמז מאוד גדול, אבל הוא לקח את העבודה הפשוטה, מה זה העבודה הפשוטה? העבודה הפשוטה התחברות אמיתית עם עם השכינה, התחברות אמיתית עם המרכבה של הקדושה. ולמה רבנו קורא לזה עבודה פשוטה ונמוכה? כי אדם צריך להסכים להיות אדם פשוט במהלך הזה. זאת אומרת, לא יהיה לך כבוד גדול, אתה לא יספרו עליך בכל מקום. מדוע? כי העבודה הזאת היא הפוך, היא דורשת צנעה, זה בין אדם לקדוש ברוך הוא, הבחינה הזאת. ולפעמים אדם יקום להתפלל בבוקר, והוא ירגיש שהוא ורבי שמעון בר יוחאי מתקנים את העולם. יכול להיות שעוד שעתיים אתה כבר מזמין כרטיס טיסה לאיזשהו מקום בכדור הארץ, יש שם איזה אירוע מעניין. אז השיגונות האלה זה חלק מעבודת התם. אז כשקיבלת את המוכין, את הערת המוכין בבוקר בתפילה, תתפלל כמו רבי שמעון בר יוחאי. אחר כך תסכים לצעוק לשם, תציל אותי לא לנסוע, כי אני כבר בדרך לשדה תעופה. תעשה משהו שאני לא אצליח להגיע לשדה תעופה, אולי אני אחר את המטוס. יש כזה דבר שאדם רץ לעשות משהו שבדרך יתפלל שלא יצליח בידו. איפה למדנו את זה? מנשה אמר לרבשי, מנשה היה מלך יהודה, רבשי היה בעל הגמרא, הוא כתב את הגמרא רבשי. אז מנשה אמר לרבשי, רבשי קינה את מנשה חברנו. אז מנשה בא אליו בחלום ואמר לו, אני חבר שלך, אני חבר של אבא שלך. הוא נפגע מזה שרבשי, עכשיו מי שכתב את הגמרא, כל התלמוד הבבלי, מה זה לא טוב להיות חבר שלו? אז רבשי שאל אותו, תגיד, אם אתה לא, אתה מרגיש שזה פגיעה שאני אקרא לך חבר שלי, אז למה אתה עבדת כל כך עבודה זרה? אז הוא אמר לו, מנשה אמר לרבשי, אם היית יודע מה היה יצרה של עבודה זרה, מה היה ההבדל ביני ובינך? הם היו הולכים עם חלוקים. הוא אמר, זה כמו שהיום אנחנו קוראים לג'לביות. הוא אומר, אתה שהיית רץ לעשות את העבודה זרה, היית מרים את החלוק שלא תתקל בדרך. אנחנו לא הרמנו את החלוק וקיבלנו שאולי בדרך ניפול באיזה אבן ולא נוכל להגיע לזה. אז מכאן לומדים שלפעמים אדם רץ לאיזשהו מקום, לפחות שיתפלל בדרך שיהיה איזו תקלה שלא יגיע לזה. מדוע? כי העבודה, העומק היסוד של הדבר זה, שלהתקלל באמת זה מלחמה פנימית בתוכנו. והמלחמה הפנימית בתוכנו זה כנגד היצר שבתוכנו. הטעם לא מפחד להודות על האמת מה יש בתוכו. הוא לא מפחד להגיד לקדוש ברוך הוא, יש לי כעס, ויש לי תאוות, ויש לי שיגונות, ויש לי דמיונות, ואם אתה לא תעזור לי, השם ירחם, אני אעשה. אמר לי, לפני הרבה שנים, האדמו"ר מפוריסוב, אמר, האדם צריך ללכת ברחוב, הוא צריך לשמור את העיניים. אבל הוא צריך לשמור את העיניים, לא בגלל שהוא הצדיק הכי גדול בעיר, אלא להפוך הוא, בגלל שהוא הפושע הכי גדול בעיר. אם אני ארים את העיניים, אני אשרוף את כל הרחוב, אני אשרוף בשיגונות שיש לי בזה. אז זה נקרא שמירת עיניים אמיתית. זה הבחינה של התם. התם מודה על האמת. הוא מודה לפני הקדוש ברוך הוא, כך וכך המלחמה שלי, זה הניסיונות שלי, תעזור לי, אם אתה לא תעזור לי, אני לא יכול. כתוב בגמרא מפורש, לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו, אדם לא יכול באמת בלי סייעתא דשמיא. אז אמר לי לפני שנים, אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. וזה יסוד שתמיד צריך לזכור את הדבר הזה. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם על שום מידה רעה שיש לו, ועל שום תאווה שיש לו. הוא לא מקפיד על זה. האדמו"ר אומר לי, למה הוא לא מקפיד? מה, יש בן אדם כעסן, אוהב כבוד, אוהב ממון, יש לו תאווה ידועה, למה הקדוש ברוך הוא לא מקפיד עליו בזה? אמר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לך את זה.
אז מה הוא יקפיד על מה שהוא עושה? הוא נתן לך את כל זה. אז הוא אמר, אבל מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? אז מה, מה, יש מידת דין בעולם, על מה הוא מקפיד? הוא אומר שברגע שאדם מתעלם מזה, הוא אומר, אני עושה וידוי, מתי שיש ימים של וידוי, חטאתי, אביתי, פשעתי, אז אין לי מה, באמת, אני מצד עצמי, אין לי מה להגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני נקי לגמרי. אז למה אני אומר, למה תקנו לי בסידור להגיד, אני מוציא את החילונים ידי חובה, כי הם לא מתפללים היום בבוקר, אז אני מכוון עליהם, להוציא אותם ידי חובה. אז הוא אמר, על זה הקדוש ברוך הוא מקפיד. על הדבר, זה הנקודה. מה זה? אדם מתעלם מהאמת שיש בתוכו. אתה מתעלם מתוכך. כי האדם יכול להיות לו, יכול להיות שהוא לא עושה שום עבירות בפועל. אבל יש לך כעס, ויש לך שיגונות, ויש לך דמיונות, וכן הלאה. הנקודה של התם, הנקודת אמת של התם זה שהוא מודה על כל מה שיש בתוכו, והוא צועק לשם, תציל אותי מזה. לכן הרמב״ם כותב שתשובה זה לא רק תשובה על מעשים לא טובים, זה גם על מידות לא טובות. זה גם על זה, נהפוך הוא, עיקר התשובה זה על הבחינה הזאת. התם הוא אש אמת, הוא הולך עם האמת הזאת עד הסוף, אבל הנקודה של התם זה החוכמה של התם. כי באמת, בסוף מסתבר שהוא החכם הכי גדול, התם. מהי נקודת החוכמה של התם? שהוא לא נופל בדעתו מכל המציאות שלו ומכל הניסיונות שלו. למה הוא לא נופל בדעתו? מכיוון שהוא יודע, זה האמת. זאת אומרת, אני צריך להתמודד על נקודת האמת. והאמת שיש לי את זה, ועד רבה, כאשר זה מתגלה בתוכי, כאשר אני פתאום מגלה את המידות שלי, אני מגלה את השיגונות שלי, אני מגלה את התאוות שלי, זה לא גריאותה, זה לא דבר לא טוב. נהפוך הוא, זה דבר טוב. עכשיו שגיליתי את זה, אני יודע לצוק לשם, תציל אותי מזה. לפני כי אדם יכול ללכת, זה פרי ארץ כותב, אדם הולך 3 ימים במדבר לבד. היה לו איזה מסע, הולך 3 ימים במדבר לבד. אחרי 3 ימים הוא אומר, ברוך השם, אין לי מידת הכעס. למה אין לי מידת הכעס? הנה, 3 ימים אני כבר לא כועס על אף אחד. אז הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר, אין שוטה מרגיש. אתה לא מרגיש, רק יעמיד אותך באיזה ניסיון הכי קטן, יצטרכו להציל אותו מהריגה, שאתה לא תהרוג אותו בניסיון הכי קטן. אז להכיר את עצמנו, צריך לדעת, זה מעלה מאוד גדולה. רק מה, להכיר את עצמנו, לא להכיר את עצמנו בבחינה, טוב, בסדר, זה אני, לא. להכיר את עצמנו ולצעוק על הדבר הזה. לצעוק לשם, תציל אותי מהזה. לכן, דוד המלך, הוא מידת המלכות. מידת המלכות זה לרדת לכל בירורי הטעם עד עומקם. זה הבחינה של מידת המלכות. זה נקרא לרדת ולברר את כל הבירורים האלה על בשרו, על נפשו ועל בשרו. דוד המלך הגיע למדרגה של הדבקות הכי גדולה. הוא כותב את זה בתהילים. מה הוא אומר? שיביתי השם לנגדי תמיד. זה עד המדרגה. אז אמר לי פעם, אדמור מפוריסוב, אמר לי, 3 פעמים כתוב תמיד בתהילים. חטאתי לנגדי תמיד. זה היה המודה על האמת הכי גדול שהיה דוד. חטאתי לנגדי תמיד. אבל מיד הוא אומר, טוב, אדם, אמר לי אדמור, טוב, אדם יכול להגיד לך, תעלתי לנגדי תמיד, בסדר, טוב, זה המצב, אז בוא נהנה מהמצב הזה, לפחות נהנה מזה. הוא אומר, לא, מיד אומר דוד המלך, ומחאובי לנגדי תמיד. חטאתי לנגדי תמיד ומחאובי, הוא לא מפסיק לצעוק על זה, בזכות זה הוא זכה להגיע לשיביתי השם לנגדי תמיד. אז זה השלוש הבחינות האלה. ואנחנו רואים שדוד המלך רגל רביעית של המרכבה, כי אנחנו כולנו יודעים מי הקים את כל המלכות של עם ישראל, התיקונים של דוד המלך עד סוף כל הדורות, ולחשוב על הנקודה הזאת, לחשוב, להתבונן בנקודה הזאת, דוד המלך טבע אשת איש לדבר עבירה. לא בת שבע, היה מעשה של לפני בת שבע, היה מעשה עם אביגיל, שהיא הייתה אשת איש, הוא טבע אותה לדבר עבירה, שיגון, והיא אמרה לו, לא יהיה לך עולם הבא. מה הוא אמר לה? מיד הוא ברך אותה, תודה שהצלת אותי, שעוררת אותי על הנקודה הזאת. הדבר הזה, הנקודה הזאת, זה לכאורה, היינו אומרים, מה, צדיק שהגיע למצב כזה, שיגיד תודה שבכלל קיבלו אותו, נתנו לו איזה פינה בגן עדן, הוא עשה תשובה, בסדר, אז הקדוש ברוך הוא מקבל בה תשובה. תעשה אותו רגל רביעית של המרכבה, מלכה משיחה. והאמת, שאדרבה, זה הנקודה שלו. אז להיות מאוד מאוד אמיתי עם עצמו, הוא היה מאוד מאוד אמיתי עם עצמו, דוד המלך, אבל לא בהפקרות.
בצעקות לקדוש ברוך הוא, תציל אותי. זאת הוא לא מסכים עם המציאות הזאת. הוא צועק הרבה לקדוש ברוך הוא, על המציאות הזאת. זה למעשה הנקודה של אתם. בדרך הזאת, אתם באמת מברר. כי אדם יכול לברר, זה לא קל. זה לוקח הרבה זמן. אבל באמת אתם, כל יהודי כן יכול לברר את הכל, ולהיות בבחינת הצדיק הכי גדול. גם אם הוא הגיע, לא מחולון שזה גובה מים, גובה פני הים, זה אפס. יש מקומות שהם מינוס אלף, יש מקומות שהם מינוס מיליון. גם אם הוא הגיע ממינוס מיליון, הוא יכול להגיע גם לפלוס מיליון. יהודי בעולם הזה יכול לתקן את הכל, יש לנו את הכוח, הקדוש ברוך הוא נתן לנו. אז מבחינת הנשמה האלוקית שבתוכנו, יכול לתקן את הכל, אבל ברגע שהוא הולך בדרך התם. בדרך התם זה, היסוד הראשון זה מה שאמרנו. זה הוא משלים, הוא אומר, קודם כל הוא קובע כלל ראשון, הוא אומר, אני רוצה שהחיות שלי, השמחה שלי, התענוג שלי, זה יהיה רק מהקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. וזה מה שגם אומר את זה בתהילים. אחת שאלתי אותה, בבקש שיבתי בבית השם כל ימי חיי. מה זה אחת שאלתי? אחת ולא שתיים. למה הוא אומר אחת? אני רוצה שכל החיות שלי יהיה רק מצד הקדושה. זה הנקודה של אחת. זה סוד השכינה. המילה אחת זה בלשון נקבה, זה סוד השראת השכינה על האדם. הוא אומר, אני רוצה, אחת שאלתי אותה, בבקש, כבר אחת ולא שתיים. אני גם לא רוצה לקבל קצת חיות מפה וקצת חיות מפה. זה העניין של הנקודה הפנימית של הנשמה היהודית שרוצה שכל החיות שלה יהיה רק מהקדוש ברוך הוא. אתה רוצה את זה, דוד? זה אתה רוצה את זה? אז תסכים ללכת עם כל השפלות, כל הביזיונות, כל הרדיפות שעברת בעולם הזה. ודוד המלך, אז נקודה אחת, הוא כל הזמן, חטאתי לנגדי תמיד, מחובי לנגדי תמיד, על ידי זכה להגיע לשיביתי השם לנגדי תמיד. היה אמיתי עד הסוף. דוד המלך היה שיא האמת בנקודה הזאת. זה בחינה אחת. בחינה נוספת, כתוב בגמרא במסכת בבא מציע, בדף נ"ט, שם הגמרא אומרת, שפעם ביזו את דוד המלך. אז דוד המלך אמר, אם תחתכו את הבשר שלי, טיפה דם אחד לא תצא. מרוב השפיכות דמים שעשו לי בביזיונות, אין לי טיפה דם אחת. כל החיים שזה זה רק ביזיונות. נוכרי הייתי לבני מי, דוד המלך, למה נוכרי? גדל בתור ממזר, ואחר כך שאול, ואבשלום. כל החיים זה ביזיונות ורדיפות. בדרך כלל שמבזים אותנו, מה התגובה קודם כל הטבעית? באיזה זכות הוא עשה את זה? יש לי חברים טובים, ומיד יורד מ-13 תיקוני דקנה, יורדים 13 תיקוני חיסול, ואני מצד הרחמים עליו, על אדם שביזה אותי, אני אעשה לו חיסול ממוקד ומהיר, בלי איסורים. זה מידת הטוב, זה מידת החסד פועלת פה. איך הוא מתנהג, איך הוא מדבר. באמת, זה שעכשיו אני אגיב לו, זה מצד מידת החסד, אני עושה את זה בשבילו, אני אתקן אותו. אדם כזה לא צריך להסתובב בכדור הארץ, מספיק. התגובה הראשונה זה לענות, זה לכעוס, זה להקפיד, זה להשיב. יש, לפעמים אי אפשר להשיב. לא תמיד זה אפשרי במציאות, בכל מיני סיבות. ואז אדם לא יכול להשיב, אז מה קורה לו? הוא נהיה עצוב. אז או שהוא כועס או שהוא עצוב. בספרי המוסר כתוב, שכעס ועצבות זה בעצם אותו מטבע, זה שתי צדדים של אותו מטבע. מה זה המטבע של הכעס ושל העצבות? האדם בעצם מגיע למצב של פירוד מהקדוש ברוך הוא. העצבות והכעס זה נקודה של פירוד. מה זה העבודה של דוד המלך? העבודה של דוד המלך זה מכל הביזיונות, מכל היצרה שיש לו, מכל מה שרוצים אותיו, להפוך את הכל לחיבור ולא לפירוד. זה הנקודה הפנימית שבעצם, זה נקרא תיקון המלכות. להתחבר עם המלכות של השם במניות הכי גדולות. אפילו שכל כולי זה חוסר הצלחה אחת גדול, מאלף ועטף. אז לבוא עם החוסר ההצלחה הזאת, ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך החוסר ההצלחה הזאת. אם זה בתפילה, אם זה בהתבודדות. העיקר זה השווה אל הלב, לא ליפול להתמרמרות, לא ליפול לייאוש, לא ליפול לעצבות. השם שונא אותי, זה היצר הכי גדול. השם לא רוצה אותי. נהפוך הוא. את אשר יאהב השם יוכיח. וכאשר יסר איש את בנו, כן השם אלוקיך מיסריך. הביזיונות זה לא ראיה, זה לא ראיה באמת שלא אוהבים אותנו. נהפוך הוא, לפי ההתבודנות הפנימית, צריך לדעת שזה ראיה שכן אוהבים אותנו. כל מה שעובר עלינו.
דוד המלך כתוב, הגמרא אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. יש בזה כמה פירושים. מה זה להורות תשובה ליחיד? הפשט של הפירוש הפשוט זה לתת כוח של תשובה לכל יהודי עד ביד משיח צדקנו, שלא יתייאש בדרך התשובה. כי אם דוד המלך, שהמלכה משיחה, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא זרק אותו לאן שזרק אותו, והוא לא התייאש, והוא קם מהמקום הזה, אז נתן בזה כוח למעשה לכל יהודי עד ביד משיח צדקנו, לקום על רגליו. פירוש נוסף, זה לא נשאר דוד אלא לראות תשובה למדרגת היחידה. ליחיד, זה כבר ליחידה, זה, מה זה היחידה? אחת שאלתי. לדבקות הכי גדולה, זה נקרא מדרגת היחידה. דוד המלך נתן את הכוח. זה למעשה גם הסוד של מלאכת הרצען. אז כתוב, שכתוב בספרי המקובלים, שיש בזה סוד מאוד גדול, כי רבנו מדגיש, שאיך היה עושה? היה מכניס את המחת לתוך האור, והיה עושה נקבים בתוך האור. עכשיו זה מובן, למה הוא היה עושה את זה? כדי להעביר את החוט של ה... איך היו תופרים מנהלים? היו עושים נקבים ותופרים עם חוט עווה, היו תופרים את זה. אני יודע שכתוב על זה חידוש מאוד גדול. מי אנחנו יודעים היה הסנדלר הראשון? חנוך. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדור. אז חנוך זה היה הסנדלר הראשון. הוא הטעם הראשון בעולם. כתוב בזוהר הקדוש שעל כל תפירה ותפירה היה מייחד ייחודים. ראיתי שכתוב בספרי המקובלים איזה ייחודים הוא היה עושה שם. יש דברים שאנחנו לא יודעים, אבל איזה ייחודים הוא היה עושה שם. האור של שעושים את המנעל, יש בזה כמה רמזים בתורת הסוד. זה מרמז על המקום הכי רחוק, הכי חיצוני שאדם יכול להיות שם. המקום הרחוק והחיצוני, הכוונה, איפה שיש הכי פחות הרגשה של קרבת השם. מקום של תאוות, עבודה זרה, שיגונות, בלבולים. זה מרמז זה האור. למה? מה הקשר לכאורה בין זה לזה? אומר רבנו אריה הקדוש, שבצלמנו כדמותנו נעשה אדם, מגוף האדם אפשר ללמוד הרבה יסודות וסודות על סדר הבריאה. ואומר רבנו אריה הקדוש, שהאדם בנוי לאורך, ראש, גוף, רגליים, הוא גם בנוי לאובי. יש גם אובי באדם. והאובי, יש, הפנימי ביותר זה נקרא מוח העצמות, ועל זה יש את העצם, ויש בשר, גידים, ומה מקיף את כל האור, מקיף את הכל. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שהאובי הזה זה מרמז על מדרגות של קרבת השם. והאור זה מרמז על המקום הכי רחוק. החיצוני זה הרחוק מקרבת השם. לכן גם כל אחיזת הנחש זה באור. צריך לדעת, כל אחיזת הנחש זה באור. זה נקרא משחא דחביא, הנקודה של הזה. אנחנו יודעים שאחד מהיסודות הגדולים ביותר של הניסיון בעולם הזה זה התאווה הידועה. אז כתוב, בקורבנות יש קורבן עולה. מה זה עולה? הקורבן עולה זה איך עולים למעלה. איך עולים ברוחניות הכוונה. אז כתוב, יש משנה במסכת צבחים שאומרת, העולה הקודש קודשים. קודם כל תדע, אנחנו מדברים פה על קודש הקודשים. שחיטתה בצפון. מה זה בשחיטתה בצפון? הצפון זה מרמז על הגבורות. שם שמתחילים הגבורות, שוחטים את האדם. שם זה. ודמה טעון שתי מתנות שאין ארבע. לוקחים את הדמים של בן אדם וזורקים את זה על המזבח. ואחר כך, מה עושים עם שר? אחרי שאיזו את הדם של העולה, מה עושים? אז כתוב, במשנה כתוב, הוא תאונה הפשט ניתוח כליל לאישים. עולה, אף אחד לא אוכל אותה, לא כהנים, הקורבן היחידי שלא אוכלים אותה. לא, גם יש עוד קורבנות, אבל זה אחד הקורבנות היחידים שלא אוכלים אותם. בדרך כלל אוכלים חלק מהקורבנות, או הכהנים, או הבעלים, או גם הבעלים וגם הכהנים. זה כליל לאישים. מה זה כליל לאישים? זה מפשיטים את האור ושמים את הכל על המזבח. אז אמרתי, לפני שנים, מהרב ברלנד, שאיזה שאמר, שכל העניין של העלייה של האדם זה רק להפשיט את האור. מדוע? כי אם אנחנו נתבונן ביצר הרע, שהוא בעצם היצר הכי גדול בעולם, וכמעט כל ההתמודדות היא סביבו, שזה התאווה הידועה, אז ברגע שיש לאדם תאווה, בסדר, אתה יודע מה? טוב, אתה לא יכול לעמוד בזה, רק תעשה דבר אחד. תדמיין, תוריד את האור. תוריד את האור ותראה אם יש לך תאווה. אין תאווה. ברגע שמורידים את האור, אין שום תאווה. כי האור זה נקרא האחיזה של היצר הרע בכוח הדמיון, והוא חייב את האור.
הצדיקים ראו את גודל הניסיון של כל של כל הדורות, ומה הם תמיד השתדלו לעשות הצדיקים? לנקב את האור כדי להעביר שם את החוט. מה זה החוט? מה זה סוד החוט? זה כתוב בספר המקובלים, מה זה סוד החוט? זה החוט, זה הקו אור אין סוף. להאיר מבחוץ פנימה. להאיר את זה מהעולמות הרוחניים העליונים לתוך המקומות הכי, הכי, הכי רחוקים. חוט של חסד? זה חוט של חסד, כן. אבל הכוונה זה קו אור אין סוף שמאיר בכל העולמות. זה גילוי האלוקות, לגלות את האלוקות למטה למטה. לכן הצדיקים הכי גדולים הם היו רצענים, לכן גם התם היה רצען. למה דווקא רצען? כי גם אם תעשה בגד אור, אז גם כן יש את הסוד הזה, להיכנס מבחוץ פנימה. אבל מה, במה מיוחד העניין של הרצען? שגם יש פה את האור שזה לפקוע מבחוץ פנימה, וגם זה במקום הכי נמוך בגוף האדם, זה מרמז על המקומות הכי נמוכים בעולמות, שזה הנעל, זה מרמז על זה. אז זה הייחודים, שחנוך היה מייחד ייחודים, היה עושה נקבים באור ומכוון להמשיך אור אין סוף עד לעקבות את המשיכה, עד לדורות שלנו. כל הצדיקים רצו להמשיך את זה עד לדורות שלנו, לעקביים, לכן זה הבחינה הזאת. זה הבחינה של העבודה של התם. אז אומר רבנו דבר נורא מאוד, הוא אומר, יהודי שהולך בדרך הזאת, עובר עליו אין סוף דברים, כמו שאמרנו בשם פרי הארץ. אבל תדע לך, אתה מאיר, דווקא אתה בעבודתך מאיר למקומות הכי נמוכים. אתה לא יודע כמה נשמות אתה מציל על ידי הבחינה של העבודה הזאת. שמה? שאתה מוכן ללכת בדרך הזאת, להודות על האמת ולצעוק לשם, ושבאים עליך בזיונות אתה מתחבר ולא נפרד מהקדוש ברוך הוא. זה העבודה של חנוך. וזה מאוד מעניין, פעם סיפרנו, יש ספר שנקרא דניאל איש חמודות, שמספר שמשה רבנו עלה למרום, אז הקדוש ברוך הוא שלח עליו את המלאך מיכאל, והקדוש ברוך הוא אמר למלאך מיכאל, תלך למשה, וכל מה שהוא ירצה ללמוד, תלמד אותו. לקחת מתנות מבני אדם, לקחת מתנות בשמיים בשביל בני אדם. אז המתנות זה מה שהמלאכים לימדו אותו, זה היה התוספות. זה היה כל מיני תוספות שהוא קיבל מכמה מלאכים. כתוב באיזה מדרשים וזוהר. אז המלאך מיכאל אמר את זה למשה רבנו. אז משה רבנו אמר לו, תיקח אותי לצדיקים שכבר היו בעולם וזכו לתקן. אני רוצה לשאול אותם איך הם זכו לכל זה. הצדיק הראשון שהוא לקח אותו זה היה חנוך. הוא לקח אותו להיכל של חנוך. כשהגיע להיכל של חנוך, משה שאל אותו. זה מאוד מעניין גם השאלות שהוא שואל אותם, משה רבנו, את הצדיקים. שאלות מאוד מאוד אמיתיות, מאוד זה. זה כמעט שיחות חברים שלנו. מזכיר שם. אז הוא אמר לחנוך, תסביר לי, אתה ילוד אישה, נולדת בעולם הזה עם כל היצר של העולם הזה. איך זכית להיות ראש כל המלאכים? שאלית עם הגוף שלך לשמיים. אז מה חנוך אומר לו? אז חנוך, הרי אמרנו שחנוך היה מייחד ייחודים. מצד אחד חנוך מייחד ייחודים. אבל חנוך אומר לו, נכון שהייתי עושה ייחודים, אבל איפה הייתה עיקר העבודה שלי? אומר לו, במידות. ככה הוא אומר לו, בלשון הזאת הוא אומר לו, והיה לי מידת הכעס מאוד מאוד, והייתי בלילות, היו לילות שלא הייתי יושן ובוכה לקדוש ברוך הוא שיציל אותי ממידת הכעס, כי הייתי כעסן מאוד. ככה אמר לו חנוך. ובזוהר הקדוש כתוב שהיה לו גבורות גדולות מאוד לחנוך. הוא אומר, הייתי בוכה בלילות שהקדוש ברוך הוא יציל אותי מהדבר הזה. זה הבחינה של התם. זה הבחינה של התם. שמצד אחד, כפשוטו, מודה על האמת. ועוד דבר שהוא אומר לו, אמר לו שלושה דברים. הדבר שהכי קשה היה לחנוך זה היה מידת הכעס. הדבר השני זה היה, שמירת העיניים. הוא אומר לו, כמה הייתי צריך להילחם על שמירת העיניים. והדבר השלישי שחנוך אומר לו, אני מעולם לא עשיתי נעל מחיה שבן אדם הרג אותה. רק מחיות שמתו לבד. מעניין שיש גם רוחניות בנקודה הזאת, שבן אדם לא הרג אותה. הפלא הגדול, זה באמת, זה מעלה גדולה מאוד, להילחם בכעס, בשמירת עיניים, בטח, אנחנו מעריכים את זה, מכבדים את זה, גם מבינים שזה מעלה מאוד גדולה. אבל חנוך, מה הוא זכה, בזכות העבודה הזאת, למה הוא זכה? שהוא עלה עם הגוף, הגוף שלו בעצמו גם עלה איתו לשמיים. זה להבדיל מאליהו הנביא. אליהו הנביא לא עלה עם הגוף לשמיים. אליהו הנביא השאיר את הגוף בדרך, לכן הוא כל פעם יכול לרדת, כי יכול, זה כמו בגד, אז הוא מתלבש בגוף ויכול להגיע לעולם. ככה אומר רבנו הרי. אבל חנוך עם הגוף עלה, כלומר הגוף הפך להיות רוחני.
חנוך מספר למשה רבנו שבדרך שעליתי לשמיים פגשתי מלאכים, אני נבהלתי, איזה עוצמות, איזה גדולה הייתי, אמר כמעט מתי מפחד רק בעלייה שלי לשמיים. ופתאום הקדוש ברוך הוא לקח אותי, העלה אותי לכיסא הכבוד, וראיתי שם כיסא נורא מאוד ליד כיסא הכבוד, ולא ידעתי בכלל, מה זה הכיסא הזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לי, זה הכיסא שלך, ואתה עכשיו השר ואחראי על כל המלאכים בשמיים. התיאורים שם בספר הם מאוד מיוחדים, יש לו כתיבה מאוד מיוחדת לזה שחיבר את זה. אבל מה, הפלא הוא, על מה הוא זכה להיות ראש כל המלאכים, לעלות עם גופו לשמיים, על מה הוא זכה? הוא עבד על מידת הכעס בעולם הזה, עבד על שמירת עיניים בעולם הזה. זה סודתם, זה סודתם, שבאמת בעבודה פשוטה מתקן את כל העולמות על ידי זה. רבנו אומר שהמנהגו היה להיות בשמחה תמיד. הרי לכאורה פה שאלה, מאיפה השמחה? מלך שהוא נהיה ראש המלאכים, ראש המיניסטרים פה, רבנו, אנחנו מבינים שהוא שמח, אבל בדרך, כמה ביזיונות יש בדרך? אמרנו, זה אין ספור ביזיונות. איך אפשר להיות בשמחה בתוך הדרך? כי רבנו אומר שמתחילת דרכו היה תמיד מנהגו היה להיות בשמחה. מה, איך זוכים לשמחה הזאת? איך אדם, איך אתם זכה לקנות את הנקודה הזאת? אז רבנו אומר נקודה מאוד מאוד יסודית ועמוקה בדבר הזה. איך אתם זכה לזה? אתם זכה לזה בזכות שהוא ידע שזה דרך האמת. זאת אומרת, אפילו שהיה קבל ביזיונות, אפילו שהיה נכשל, אפילו שעשה טעויות בדרך ודיבר דברים שלא צריך לדבר ועשה מעשים שלא צריך לעשות, אבל בגלל שהוא הבין, זה דרך ההתחברות לקדוש ברוך הוא, זה נתן לו את הכוח לא ליפול מעולם בדעתו. זאת אומרת, היסוד של השמחה ושל העצבות, זה רבי נתן כותב בהלכות הלכות, יסוד מאוד עמוק. כשאדם מרגיש שהוא מחובר לקדוש ברוך הוא ועושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, גם אם זה עכשיו לא ברום העולם והמעלות, אולי זה אפילו בתוך ביזיונות, אולי כישלונות, אולי בתוך צער, אולי בצמצום, לא משנה, אבל אם האדם יודע שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, לא אכפת לבכלל לאדם כלום. אין שמחה יותר גדולה, אין שמחה יותר גדולה מהבחינה הזאת. ולעומת זאת, האדם יכול בעולם הזה להיות בשיא ההצלחה, וכולם ישפחו אותו, ויפארו אותו, ויעללו אותו, אבל אם הוא מרגיש בנפשו שהוא לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, לא יעזור שום דבר, הוא אדם עצוב. לכן רבנו אומר, הטעם כישלון בעולם הזה, והוא כל הזמן בשמחה. למה הוא בשמחה? כי הטעם היה חכם מאוד גדול, והבין שבאמת כל זה הדרך של ההתחברות. ואילו החכם, שהוא הכי מוצלח בעולם, הוא כיהודי, צריך לדעת כלל גדול. אי אפשר בסופו של דבר לבלבל יהודי לגמרי. את הנקודה הפנימית של הנשמה היהודית אי אפשר לבלבל. אז האדם מצד החיצוניות, המלבושים של הנשמה, האדם נמשך לעולם הזה. יכול להיות שהוא מצליח, נהיה מפורסם, נהיה חשוב בעיני העולם. אבל ברגע שהנשמה לא מרגישה את הנקודה של החיבור, כמה שאדם יצליח בעולם הזה הוא עצוב. בפנימיות שלו הוא באמת אדם עצוב. תן לו את כל העולם הזה, אם אין חיבור, יהודי אף פעם לא יהיה לו טוב בלי נקודת החיבור. לכן רבנו אומר שאתה מנהגו היה לו בשמחה תמיד, והחכם כל הזמן היה בעצבות, במראה שחורה, עד שהוא כבר לא יכול כבר לתקשר עם העולם. למה הוא לא יכול לתקשר? לא בגלל שהחכם כזה גדול הוא לא יכול לתקשר, בגלל שהוא אדם עצוב, אדם עצוב כבר לא יכול לתקשר עם העולם, לאט לאט מתחיל להיפרד מהנקודה של העולם. אשתו אומרת לו, היא אומרת לו, תגיד בעלי היקר, מה אתה כל כך שמח? מה אתה לא מוצלח במעשים שלך, מה אתה כל כך שמח? ואילו אחרים הם מרוויחים הרבה יותר ממך, אתה בגלל החוסר כישרון שלך אתה מרוויח קצת, הם מרוויחים הרבה. מה הוא אמר לה? אמר לה, זה מעשה שלו וזה מעשה שלי, ולמה לנו להסתכל מאחרים? מה הוא מלמד את אשתו? הוא מלמד את אשתו לא להסתכל על אחרים. ואילו החכם כל הזמן מסתכל על אחרים. תשימו לב שכל פעם הוא היה באיזשהו מקום בעולם, הכי מוצלח בעולם, הוא אומר, אבל אני חייב לחזור הביתה כדי שידעו מההצלחה שלי. רק כך
הוא עשה איזה אבן טובה, איזה טבעת מאוד מאוד מוצלחת, וכולם שיפחו את זה, והוא ידע שבספניה, בספרד, יש, זה לא יעריכו את זה כל כך. אז הוא היה בעצבות מזה. הבן אומר פה, בעצם מלמד אותנו דבר מאוד יסודי ועמוק. בדרך של החכם, זה מהתכונות של הדרך השקר זה, שאדם מקבל את החיות ממה שאחרים אומרים עליו. אז לכן הוא צריך את הערכה, הוא צריך את הכבוד, צריך שיתייחסו אליו. דרך הטעם שזה חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא מקבל את החיות מהקדוש ברוך הוא. לכן הוא לא צריך לקבל את החיות מאנשים אחרים. הוא לא צריך שיכבדו אותו. אם הוא יודע שהוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, הוא מצידו תבזה אותי. אם זה התיקון שאני צריך לקבל, אז יקבל את זה. זה לא, בקרוב שהטעם יותר מתעלה, עד שאין לו הבדל בין הביזיון ובין השלח. למה לא? כי החיות שלו לא באה מבני אדם. החיות שלו באה מהחיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא. השמחה שלו זה התחברות עם הקדוש ברוך הוא. זה עומק הבירור בין החכם ובין התם. הרי רבנו מדבר פה על יסודות בבריאה, בוודאי שבכל אחד מאיתנו יש גם חכם וגם תם. אנחנו רוצים לזכות להיות התם השלם, אבל בוודאי שאנחנו עדיין רחוקים מהתם השלם. אחד הסימנים זה שאדם יבחין עד כמה יש בתוך חכם, הרבנו חיים ויטל כותב את זה, שאדם יתבונן איך הוא מרגיש שבשעה שמבזים אותו, ואיך הוא מרגיש שבשעה שמשבחים אותו, ולכל אחד מאיתנו יש קצת הבדל בין זה, בתחושות בין זה לבין זה, יש לנו עוד קצת הבדל בין זה לזה, ונבין משם שעדיין, כמה אנחנו רחוקים מבחינת הטעם. כי בבחינת הטעם, בבחינת הטעם השלם, זה מה שאומר לאשתו, מבזים אותם, אני לא מוצלח, זה מעשה שלו, זה מעשה שלי. למה לנו להסתכל מאחרים? מה זה שהוא אמר לה, למה לנו להסתכל מאחרים? מה הוא התכוון, הטעם? יש פשט. מה את מסתכלת בכלל על המציאות של אחרים? זה פירוש אחד נכון. יש עוד פירוש. המילה אחרים זה המילה שבעצם יוצרת את מרמזת ועושה את המציאות של עבודה זרה. שם אלוקים זה שם קדוש. אבל אם אנחנו מצמידים לשם אלוקים את המילה אחרים, זה אלוהים אחרים. זה כבר שם של עבודה זרה. אחרים זה בעצם הופך את הקדושה לעבודה זרה. מה העומק של הדבר? ברגע שאדם מסתכל על אחרים, איך הם מכבדים אותי, כמה הם מעריכים אותי, זה בעצם הגבול, זה עושה את זה מקדושה לצד השני. זה המעבר מהקדושה לצד השני. עכשיו, פה צריך לדעת, באמת, לעמיתה, זה הכי קשה, זה להגיע למדרגה שהשבח והביזיון שווה בעיני האדם. צריך לדעת, זה מאוד מאוד קשה הדבר הזה. גם הצעה, אני רק מציע הצעה, לא לבקש ביזיונות כדי לראות את זה, כי אנחנו לא יודעים איך נגיב ברגע שיבזו אותנו. אי אפשר לדעת באיזה כלי אנחנו נגיב ברגע שיבזו אותנו. אבל על כל פנים, מה שבא ממילא, הרבה הכנה והתבוננות לקבל את זה. לקבל את זה בהסכמה, ולאט לאט גם לקבל את זה באהבה. זה לא דבר פשוט. אבל לדעת שברגע שאדם מקבל ביזיון, מסכים איתו, מבין שזה מת השם וזה נשלח לו לטובתו, על ידי זה האדם זוכה לכל ההצלחה וכל ההתעלות שלו בעולם הזה. ושימו לב כמה השכל של החיצוניות והפנימיות הוא הפוך. בחיצוניות, ההסתכלות החיצונית על העולם, אדם, למה אדם אסור לא לקבל ביזיונות באהבה? לפי השכל החיצוני. יש מושג על זה בעולם. אם אני אשתוק ממה שמבזים אותי, איך אני נקרא מה אני נעשה? מה? פרייר. כן, אני פרייר. מה זה פרייר? כולם יעבדו עליי, כולם ישקרו אותי, אני לא אצליח בשום מקום. אז זה השכל החיצוני. רבנו אומר, כל הברכה והעשיית הדשמיה של האדם בעולם זה לקבל ביזיונות באהבה. ככל שאדם זוכר לתקן את זה יותר, שם האדם בעצם שורה עליו, השכינה מתחילה לשרות עליו. יכול להיות שאדם קיבל איזה ביזיון ויומיים הוא ירגיש שאין איתו שישות בדבר הזה, מרוב הצער שהוא מרגיש בלב, והוא לא יודע שעכשיו שורה עליו שכינה. בזכות הדבר הזה, ועוד מעט אתה תראה פתאום הכל מתהפך לטובה. יש סיפור ידוע מאחד מגדולי ישראל, אז די חמד. פעם היה בחור צעיר בישיבה והעלילו לה ועלילה. עכשיו הוא ידע מכל הדבר הזה, והיה ביזיון מאוד גדול, ראש הישיבה והרבנים, והיה שם סיפור מכוער שסיפור עליו. הוא ידע מכל זה והוא שתק.
הרב שדה חמד כותב, אחר כך הוא כתב, הוא אומר, באותו רגע הרגשתי איך שפתחו לי את כל השערים של התורה. כל התורה נפתחה. הוא כתב ספר שמקיף את כל התורה כולה. סדרת ספרים, אז דה חמד. ברגע שאדם מקבל את הביזיון זה צער גדול מאוד, אבל צריך לדעת שזה בעצם פותח לאדם את כל ההצלחה. אז זה מה שהוא אומר לה, זה מה שהוא אומר לה, זה מעשה שלו, זה מעשה שלי. לא, לא מצד הקינה, לא מצד כעס, לא מצד הקפדה. וגם הוא היה צריך לבזות אותי, אז זה מעשה שלו. השם אמר לו, כלל. אז השם שלח אותו עכשיו לבזות אותי. כמובן שהדברים האלה, הדברים האלה, זה קל לדבר עליהם, וזה הכי קשה לעבוד עליהם. אבל על כל פנים, לדעת, שאנחנו להתעורר על הנקודה הזאת של ההתבוננות בדבר הזה, להתעורר על הנקודות האלה, כי על כל שתיקה שאנחנו זוכים לשתוק, על כל פעם שאנחנו זוכים לקבל משהו באהבה, אי אפשר לתאר כמה ברכה וכמה סיידה דשמיא יש לאדם בזכות זה. והעיקר זה, היסוד העיקרי של הטעם, זה להפוך את התחושות והמצבים שהוא מרגיש בעולם הזה לפירוד, להפוך את זה לחיבור. זה העמלה. וגם אם אדם עשה שטויות בדרך, בתוך המצבים של הפירוד, אז לפעמים אדם עושה שטויות, טועה, מתבלבל, מדבר לא נכון, חושב לא נכון, רוצה לא נכון. גם זה צריך לדעת חלק מהשבחים של הקדוש ברוך הוא. כי ברגע שאדם בירידה, והוא עלה משם, זה לא שעלייה זה השבח. עלייה זה ודאי שבח, כן? שהוא יכול לפאר ולשיר שירות ותשמעות לקדוש ברוך הוא. אבל דוד המלך אומר, גם עצם הירידה הופך להיות שבח. כי ברגע שאתה עולה ממקום מסוים, המקום שאליו ירדת גם מתעלה. זה מה שהזכרנו כמה פעמים, אמרנו, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. דוד המלך עליך אמר, פעם היה במצוקה, והוא היה בטוח שהולכים להרוג אותו, דוד המלך. אז הוא אמר, שמואל הנביא שאמר שאני מלך כוזב. זה לא פשוט להגיד על גדול הנביאים בדורות האלה, להגיד כזה, זה דיבור. אז הוא היה במצוקה גדולה, אז אנחנו מבינים את דוד המלך, באמת יש לנו לימוד זכות עליו. אבל הקושייה הגדולה, כמו שסיפרנו פעם, אמר לי אחד מזקני ברסלב, הוא אמר לי, אבל דוד, בסדר, נכשלת, אנחנו מבינים אותך, אין לנו, לא מקפידים עליך שאמרת כזה דיבור. אבל למה הפכת את זה פסוק בתהילים? למה עשית את זה שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא? דוד מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. ברגע שאדם מתחבר, גם מצבי הפירוד והירידה גם הופכים להיות בעצם שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. זה גם חלק מהבניין הכללי של הבריאה. אז זה חלק מהיסודות, חלק מהיסודות של נקודת הטעם. עוד דבר זה, עוד נקודה אחת בעבודה של הטעם זה, הרבה פעמים בחיים שלנו אנחנו מגיעים למצב שיש לנו קושייה מאוד גדולה על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה ככה? למה אתה מניג אותה ככה? למה יצרת מציאות כזאת? ואפשר, זה, כל אחד מאיתנו בחיים נתקל במצבים האלה, בנקודות האלה, שאנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. איך אמר לי לפני כמה שבועות, איזה יהודי עושה מסירות נפש בפרנסה בראש, יש לו איזה חמישה ילדים קטנים, וזה כזה סדרה יורדת, 5, 4, 3, 2, 1, ועכשיו עוד אחד נולד, וסדרה. והוא באמת עושה מסירות נפש להביא פרנסה הביתה. הוא פתח איזה עסק קטן, שהוא אמר, אומר, אחרי חצי שנה שפתחתי את העסק, סגרתי אותו, וברוך השם יצאתי רק במיליון שקל חובות מכל הסיפור הזה. בפשיטת רגל. אז עכשיו הוא אומר, מה הוא אומר לי? הוא אומר, תגיד, איך? הוא שאל ככה, מה הוא רוצה ממני? זה לא עכשיו, אני לא נכנס עכשיו, ברור השם, הוא אדם מאמין, הוא מאמין חזק, אז הוא אומר, הוא לא נכנס עכשיו לשיקולים העסקיים, הוא אומר, בסדר, זה עניין בפני עצמו. אבל איך הקדוש ברוך הוא, מה אני רציתי לכסף? מה, רציתי ללכת לגור על הירח, לבנות חללית? בסך הכל רציתי להביא פרנסה הביתה, שפרנסה אמרתי אפילו בינונית, לא זה, רק לפרנס את הבית בכבוד. מה הקדוש ברוך הוא עשה? הוציא אותי עם מיליון שקל חובות. מישהו מבין את זה? נסתרו דרכי השם. העבודה שלנו זה לא להקפיד על הקדוש ברוך הוא במצבים האלה. עכשיו צריך לדעת, הרב דסר כותב בספר מכתב אליהו, שלאדם לא כל כך נעים להתחיל לחוס על הקדוש ברוך הוא. לצאת במלחמה גלויה, חזיתית, עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו קצת מתביישים בזה. אומר הרב דסלר, מה עושה האדם? מוצא מישהו בעולם הזה לחוס עליו.
עכשיו, לכן יש 7.5 מיליארד אנשים בכדור הארץ, תמיד נמצא מישהו לחוס עליו. אם האדם נשוי, זה בכלל בזומן. זה תמיד נמצא בבית שאפשר לחוס. אם האישה בסדר, אז כוסים על הילדים. אם הילדים בסדר, ההורים, השכנים, החברים, נתניהו, בנט, אם הם במקרה היו בסדר, אז פוטין ודאי תמיד אפשר להוציא עליו את כל התסכולים. אז תמיד האדם ימצא מישהו בעולם להוציא עליו את הכעסים. אומר הרב דסר במכתב אליהו, שבפנימיות האדם כועס על הקדוש ברוך הוא, רק באי-נעימות אז הוא מוצא מישהו, זה כיסוי, זה דרך של כיסוי. אחד העבודות הגדולות של האדם בעולם הזה זה להשתדל, לעבוד על זה, וקודם כל לשים לב שיש תרעומת על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולהודות בזה, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לחוס עליך, אני רוצה להיות איתך בקשר טוב, אני לא רוצה להסתכסך איתך, לא רוצה לחוס עליך, לא רוצה שתיחס עליי, לעשות שלום. זה התבודדות כזאת, בברסלב קוראים לזה שיחות שלום. ושם בעצם מאוד כל השלום האמיתי לעולם. שעושים שיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא. סיפרנו פעם, יש לי איזה ידיד טוב, זה לפני כמה שנים, עבר ניסיון מאוד גדול. אומר, לא היצר הרע התלבש עליי, השורש של היצר הרע התלבש עליי. בקיצור, לקח אותו לאיזשהו מציאות לא כל כך נעימה. ברגע האחרון הוא ניצל, הוא ניצל מהמציאות הזאת. הוא חזר, אמר, כשבאתי לקראת להגיע הביתה, הוא אומר, לא יכולתי להיכנס אפילו הביתה. הוא אומר, הלכתי לשדה והתחלתי לפקוד ולהצטער, איך הגעתי למצב הזה. הוא אומר, תוך כדי זה, פתאום יורד לי דיבור, גם מחשבה, וזה יצא לי בדיבור. הדיבור יצא בלי שאני אבין מה אני אומר, רק אחר כך התבודדתי מה בעצם אמרתי. הוא אומר, פתאום אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? בוא נעשה הסכם. אל תיחס עליי שהלכתי לשם, אני לא כועס עליך שלקחת אותי לשם. אמרתי לו, זה שיחות שלום של הדור הזה. זה אחד מהשיחות שלום הכי גבוהות שהיה. ממש ככה. אז הוא סיפר לי, שאיך שיצא לו הדיבור, עכשיו הוא לא התכוון, הוא כל כך היה בהתמרמרות, זה רחמים משמיים. אז הוא אמר לי, שפתאום הוא שם לב מה הוא, הוא הבין מה הוא בכלל דיבר, ובבחינת הקדימו נעשה לדשמה, דיבור למחשבה. אז אמר לי שהוא התמלא בכזאת שמחה, אומר, לא היה לי כזה, זה היה לקראת הבוקר, היה בשדה, אומר, התחלתי לרקוד ולשיר, אומר, הלכתי להתפלל שחרית בנץ, אומר, בחיים שלי לא היה לי כזאת תפילה, כמו התפילה הזאת, וזה יסוד מאוד גדול, הנקודה הזאת. אחר כך שדיברנו על זה, אמרתי לו, תראה, איך משמיים סייעו לך להפוך, בגלל שהיה לך, באמת כאב לך, זה מכאובי לנגדי תמיד, אז הגעת לשיביתי השם לנגדי תמיד, נתנו לך את העצה המופלאה הזאת, להגיד את הדיבור הזה, אחר כך שהתבודדנו בזה, אמרנו, דוגמה איך להפוך פירוד לחיבור. כל המהלך שלנו זה תמיד לחפש איך להפוך פירוד לחיבור. הנקודה, אחד מיסודות הפירוד זה שיש תרומת בלב על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, והאדם לא שם לב בעצם שהוא כועס על הקדוש ברוך הוא. אז זה יוצא לו בכל מיני שיגונות של העולם הזה, רב עם אשתו, עם הילדים שלו, עם החברים שלו, כל מיני הקפדות. אבל באמת בפנימיות לשים לב שיש לנו איזשהו כעס על הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם שם לב לזה, וקודם כל לזהות את זה, הזיהוי זה נקרא אבחון הבעיה. ברפואה יש שני שלבים, אבחון הבעיה ואחר כך דרכי הטיפול בבעיה. אז קודם כל השלב הראשון זה האבחון של הבעיה, לשים לב, אני לא מסכים לקדוש ברוך הוא, אני הייתי משנה את הסדר של הבריאה, אני הייתי עכשיו בורא את זה קצת שונה, קצת משנה, לא עכשיו הופך את העולמות, אבל הייתי משנה פה כמה דברים. אז ההסכמה לשים לב לתרעומת, שיש לנו איזושהי הקפדה, לאחר מכן לבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מבקש מחילה ואני כועס עליך, לא מסכים לך, תעזור לי שאני לא יוחס עליך, תעזור לי לקבל את ההנהגה שלך באהבה. זה כבר אחד מדרכי הטיפול. נקשר את זה לפרשת השבוע, בסוף הפרשה כתוב העניין של אחד הדברים הכי גדולים שהיו מבריאת העולם, העקדה, כל ניסיון העקדה של אברהם אבינו. רבי נתן שואל בליקוטי ההלכות, האם למסור את הנפש זה בשביל אברהם אבינו זה היה דבר קשה? אתם יודעים שלפי רוב הדעות, את מה שהוא מוכן, מה שהיה מוכן למות באור כסדים, זה לא נמנע אפילו אחד מ10 ניסיונות של אברהם אבינו.
לא מונים, חזל לא, יש דעה שכן, אבל רוב הדעות בחזל לא מונים את הניסיון של אור כסדים בכלל בתור ניסיון. אומר, כתוב במפרשים, למה? כי בשביל צדיקים גדולים, בפרט האבות, בפרט אברהם אבינו, להסכים, למות, לכבוד השם, זה בכלל לא ניסיון. הם עושים את זה בשמחה, את הנקודה הזאת. אז אומר בינת המלכותי הלכות, אם כך, מה בכלל זה, מה גדר הניסיונות? כי חזל אומרים, עשרה ניסיונות התנסה אברהם אבינו. מה הגדר של הניסיונות של אברהם אבינו? אז אומר בינת הניסוד נפלא מאוד, הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא מביא את הצדיק, אותנו גם, אחד הצדיקים כולם, הוא מביא את האדם למציאות שהוא לא מבין בעצם מה רוצים לנו. זה א', ב', הוא לא מבין, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עושה כזאת מציאות? זה נראה הכי הפוך מהאמת ומהתיקון ומהמהלך הרוחני. האדם נכנס פה לבלבול מאוד גדול, ובזמן הבלבול לא מראים לאדם איזושהי הבנה. ואפילו הצדיק הכי גדול בעולם לא מראים לו, לא נותנים לו להבין את זה, כי אחרת לא יהיה ניסיון. מסתירים ממנו את ההבנה של הדבר הזה, ואז בעצם האדם פה מתנסה בניסיון מאוד גדול. האם עשית פה משהו מצד היצרה שבתוכנו, להקפיד על הקדוש ברוך הוא, יש פה טעות. אפילו שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה, זה כלל גדול. זה כלל גדול. ובכל כלל יש יוצא מן הכלל. ההנהגה הזאת זה יוצא מן הכלל. זה לא יכול להיות שזה הכל לטובה. יש פה איזה בעיה. והנה, אני הולך לפי חז"ל, לפי התורה שבעל פה. בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז אדם נותן אפילו טעם, למה הוא מבין שזה לא לטובה. עכשיו, פה ההסכמה עם המצבים שאנחנו לא מבינים, זה הנקודה, רבי נתן כותב שזה הניסיון של הצדיקים. אני בונה, מה היה הניסיון של העקדה? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תעלה את יצחק לעולה בתור קורבן. רבי נתן אומר, זה לא בשביל אברהם ולא בשביל יצחק, זה לא ניסיון בכלל. הוא שומע את הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא רץ לעשות את זה, בשמחה. הוא מסביר, אומר רבי נתן, ולמעשה, זה באמת רש"י כותב את זה בפרשה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ביצחק יקרא לך זרע. ואברהם אבינו ידע שכל התכלית, כל התיקון של כל העולם, של כל הבריאה, זה ביצחק. האבות הקדושים הולידו את ענף הקדושה בעולם. אחר מכן הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח את יצחק ועלהו לעולה על אחד הערים אשר אראך. כשהוא עשה את זה במסירות נפש, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? את תשלח ידך על הנער. מה זה נראה? מה, שינוי רצון? מה זה, פה שינוי רצון? אני השם לא שיניתי. כל דבר טוב לא משתנה. לא מתבטל שום דבר טוב. אומר לו, אברהם אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא. הוא לא אומר, הוא מתמודד עם זה. מה קורה פה? איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אותי, בצורה כזאת? אברהם אבינו, מה הניסיון שלו באמת? מה הניסיון של אברהם אבינו? הניסיון של אברהם אבינו, שלושה ימים ללכת מאיפה שהם היו להר המוריה, מבאר שבע להר המוריה, שלושה ימים, זה שלושה ימים, זה 72 שעות, שלא יהיה לו אחד חלקי מיליון של איזשהו תרעומת, או איזשהו הקפדה, או איזשהו קושייה רגשית בעולם הרגש שלו, איזשהו משהו פה לא בסדר. אבל לא שהוא יקשה קושיות, שלא יהיה לו מיליונית, שבמיליונית של איזה חוט השערה של איזה קושייה. זה הניסיון של אברהם אבינו. כל המעלה הגדולה והעצומה של העקדה, זה שאברהם אבינו לא היה לו הרגשה של קושי על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אפילו לא כחוט השערה. ויעל ברכוש כבד, שאיזה תיקון גדול. לפי הפרקי רבי אליעזר, יום הכיפורים נברא זה היה ביום הכיפורים, לפי הפרקי רבי אליעזר. זה היה ביום הכיפורים הניסיון הזה. כל המחילה של כל הדורות לכל עם ישראל זה בזכות הניסיון הזה של אברהם אבינו. הניסיון היה שלא יהיה שלושה ימים, 72 שעות, אפילו קושייה הכי קטנה על הקדוש ברוך הוא, איך זה מסתדר הדבר הזה? כמו שראינו בניסיון השני של אברהם אבינו, והיה רעב כבד בארץ. הוא ירד למצרים, למקום של טומאה, ולקחו את שרה. פרעה לקח. אנחנו יכולים להבין איזה צער היה לאברהם אבינו? מישהו יכול לתאר בדעתו איזה צער גדול היה לאברהם אבינו בשעה שלקחו את שרה? כמה זמן זה היה? לא זוכר מה ציינו, אמרנו את זה שבוע שעבר. חצי שנה. החתם סופר כותב בשם הרמב"ן, חצי שנה הייתה בבית פרעה, ואברהם אבינו לא יודע כל החצי שנה, הוא לא יודע מה קורה. איזה צער, מה זה הניסיון שהוא עמד בניסיון של הירידה למצרים? שכל החצי שנה הזאת
לא התעורר בליבו, אפילו חלקיק, שמה חלקיק, הכי קטן, אפילו מבחינת גרעין, חלקיק גרעיני, של איזושהי הקפדה, איזושהי תרומת על הקדוש ברוך הוא, איך זה יכול להיות? איך הצדיק, מה הצדיקה הזאת עושה במקום הכי תמה בעולם? זה, עבדת המסביר, שזה הגדר של הניסיונות של של הצדיקים. עכשיו אנחנו, הרבה שאנחנו לא אברהם אבינו, אותנו מנסים במקום אחר לגמרי, אבל על כל פנים חשוב לדעת את הנקודה הזאת, שנבין כן מתעורר אצלנו התרומת, אנחנו במצב, מקום שכן מתעורר, הכעס, ההקפדה, העצבות, זה אמרנו, זה אותו מטבע. זה, הכעס והעצבות זה אותו מטבע. ושניהם, זה, המטבע נקרא תרעומת על הקדוש ברוך הוא. לפעמים עצובים, לפעמים כועסים. תלוי לפי המזג אוויר שנושב בתוכנו בזמן הזה. לדעת ולהבין, זה חלק הרע שבתוכנו שמתעורר עכשיו להתברר ולהתקן. לכן אם אדם באותו רגע מבחין בזה, זה מעלה מאוד מאוד, זה תיקון מאוד מאוד גדול שאדם שם לב שעכשיו אני בפירוד מהקדוש ברוך הוא ולהפוך את זה לחיבור. לכן רש"י כותב, זה נדרש. רק לשים לב, הרב? מה? רק לשים לב לזה? לשים לב, כמובן להשתדל לדחות את זה, ובעיקר ההשתדלות לדחות את זה, זה להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי. לא, להגיד את האמת, להגיד לקדוש ברוך הוא, הנה, אני לא מסכים איתך וזה לא בסדר. אני, זה החלק, זה היצרה שבתוכי. תעזור לי, תיקח את זה ממני, תעזור לי, תקן את זה. מה? וזה החיבור. וזה החיבור. מיד הפכת את הפירוד לחיבור. ובאמת צריך לדעת שזה, פעם ציינו, עכשיו זה קצת מאוחר, זה לדעת שאחד הדברים הכי הכי גדולים אצל הקדוש ברוך הוא, שכל העולם הזה, זה העולם, זה עולם של פירוד. והארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. כל המציאות של העולם. ואחד הדברים, אחד העבודות הכי גדולות של הקדוש, שהקדוש הוא שמח מאדם, שאדם הופך את הפירוד בעולם הזה לחיבור ולא לפירוד. וכל פעם צריך איזשהו, זה צריך הרבה סייעתא דשמיא להכיר את זה. לדוגמה, מה שחז"ל אומרים, המזמור בתהילים. למה חטאתי? למען תצדק בדבריך. דוד המלך, הגמרא אומרת, שבתך דמלכה אבה. היה מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא. עבד עשר מסביר שהוא היה ממתיק דינים. איזה דינים? דינים של עצבות בתוכו. שהיה מרגיש שהעץ הרע מתחיל לעשות לו פירודים, הוא הבין שאי אפשר עכשיו להילחם איתו רק על ידי בדיחותה. רק על זה, להגיד איזה בדיחה. למי היה מספר את הבדיחות? לקדוש ברוך הוא היה מספר את הבדיחות. אז היה, הרב דסה מסביר שמה, שהיה ממתיק דינים. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה היה עם בת שבע? אני אספר לך את האמת. הרי ביני ובינך היה שיחה אם אני אקשל או לא אקשל. אתה אמרת שאני אקשל, אני אמרתי שאני לא אקשל. אחר כך הלכתי וחשבתי, אמר לקדוש ברוך הוא, אני, באמת אני אגיד לך, אני יכול, הייתי יכול לעמוד בניסיון. אבל אם הייתי עומד בניסיון, מה היו אומרים? דוד צדק והקדוש ברוך הוא טעה, זה חילול השם. לכן, למה נכשלתי? למען תצדק בדבריך. אז הגמרא אומרת שזה בתך דמלכה, הוא סיפר את זה בתור בדיחה לקדוש ברוך הוא. זה. למה? כדי, ברגע שאדם מרגיש פירוד, ברגע שאדם מרגיש פירוד, על ידי בדיחה הוא הופך את זה לחיבור. זה התבוננות מאוד מאוד עמוקה בדבר, בנקודה הזאת. איך אפשר ללמוד מאברהם את הדרך שלו שהוא לא נכנס למה נתן לו את הכוח להתמודד עם זה? עם המציאות הזאת של הקרואי צרה, כל הניסיון. אם לא להתראה עם אנשים. הנקודה, כן, אנחנו כבר בסוף. הנקודה היא, זה שבעצם זה הענווה והשפלות של אברהם אבינו, ואנוכי עפר ואפר. למה? איך זה קשור לנקודה של הענווה? כי ברגע שאדם יש לו קושיות על הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אדם מרגיש שהוא באיזושהי מדרגה שיכול להקשות קושיות על הקדוש ברוך הוא. אבל אם האדם מבין, אבל מאיפה זה צומח? מה השורש? כשאדם מבין, סדר ההנהגה של העולם, לא מחשבותו עם מחשבותיכם. ואם יש לי קושייה לקדוש ברוך הוא, זה לא בגלל שמשהו לא בסדר אצל הקדוש ברוך הוא, זה קוצר האדם, קוצר השגת האדם, ולא משהו בבעיה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. ההתבוננות הזאת, שאנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא, עוזרת לה מאוד בזמנים האלה. בזמני הקושיות היא עוזרת. כי אז אדם מבין, אין לי מה להקשות על הקדוש ברוך הוא. הוא יודע יותר טוב ממני. ואיך זה קורה? אני לא יודע. אני לא יודע איך זה קורה, אבל הקדוש ברוך הוא כן יודע, והוא עושה את זה רק לטובתי.
עכשיו אנחנו צריכים להשתדל להבין את... אז ככה. הוא הבין את זה, הוא השיג את זה. אז ככה, זו שאלה נכונה. אז דבר ראשון צריך לדעת שיש פה התמודדות רגשית. עם הכעס, עם העצבות, עם משהו בעולם הרגש שלנו. כשאדם עושה את כל מה שביכולתו, כמו אברהם אבינו שוודאי עשה את זה בשלמות מאוד גדולה, לאחר מכן, זה מה שרש"י מביא דברי המדרש. בשעה שאברהם חזר מהעקדה, אז רש"י מביא את הלשון הזה, אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, אפרש לפניך שיחתי. זה, הוא תיקן את החלק הרע שבתוכו, של ההקפדה, של הכעס, העולם הראשי. הוא אומר, עכשיו, אני קיבלתי, התבטלתי, כל מה שאתה עושה הכל לטובה, אבל אני מפרש לפניך שיחתי, תסביר לי מה הולך פה. אמרת לי, רש"י כותב, אמרת לי ביצחק יקרא לך זרע, על אותו לעולן לקורבן, תוריד אותו. מה הולך פה? אני השם לא שיניתי, מה הולך פה? מה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? אברהם, אני לא מבין איזה קושיה יש פה בכלל. זה יסוד מאוד גדול לתשובה של הקדוש ברוך הוא. אין בכלל קושיה, מה אתה יודע, מה אתה מקשה בכלל? מה אין קושיה? זה קושיה עצומה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, מה אני אמרתי לך? לעלות אותו לעולה. לעלות אותו לעולה. העלית אותו לעולה? תוריד אותו. אני לא אמרתי לך פעם לשחוט את יצחק. שתי מילים מיישבות את כל הקושיות הכי גדולות שיש בעולם. זה תמיד צריך לזכור את זה, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יתרץ לנו, המשיח, הקדוש ברוך הוא, נראה כבר איך זה ילך בדיוק, התוכנית, אני לא יודע איך זה ילך, המשיח יגלה לנו אולי ברוח הקודש, אבל בשתי מילים יתרצו לנו את כל הקושיות שיש, את כל הקושיות של כל הגלגולים שלנו, שתי מילים צריך. עכשיו, מי שיודע עכשיו שיש כזה דבר, אומר, גם אם אני כועס, בסדר, אבל אני מבין, כי אני עדיין זה המידות שלי. אז שתרצו, יהיה בשמחה, דוסם כל סוף, חיכיתי לתירוץ הזה. אבל מי שנשאר עם ההתמרמרות, ועדיין חושב שבאמת יש משהו לא בסדר בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, איזה חוסר נעימות, פתאום הוא רואה איזה טיפש שהייתי. שתי מילים, תרצו לי את כל הקושיות שלי. וזה, כלומר, באמת, בעומק עומק הדבר הזה, להתחבר עם החיבור, עם עולם החיבור ולא עם עולם הפירוד. שכעס, עצבות, התמרמרות, זה עולם הפירוד. ולקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בשמחה. ולהבין, לא, אני לא יודע הכל. אני חכם מאוד, יש לי IQ מאוד גבוה, אבל לא את הכל אני מבין. מגיעים להבנה, לא. מה? הרוגע, אבל זה לא מרגיע שבן אדם יודע שזה בסדר, הוא מאמין, אבל בכל אופן יש תקופה שלא רגוע. אז אני אגיד לך, נסביר את מה שאתה שואל. כל דבר בחיים זה ידעת והשיבות אל לבבך. זאת אומרת, נכון, זה לא מיד משיגים את החיבור, כי אם היה אפשר להשיג את החיבור מיד, כולנו כבר היינו מחוברים מאוד. הדרך של החיים, של העולם הזה, זה דרך עם המון מסכים, עם המון בלבולים, המון בירורים. אבל ברגע שאדם יודע את זה, ומשתדל להתחבר, הוא כבר התחיל ללכת בדרך החיבור. נכון? אתה צודק. זה לא אקמול, שהיה לי כאב ראש, לקחתי אקמול ועבר. זה לא איזושהי תרופה, אלא זה דרך חיים. זה דרך חיים, רק מה שכן, ודאי נגיע לשם. זאת אומרת, בדרך הזאת ודאי נגיע להרוגע, לשלווה ולשמחה ולחיבור. אבל לא, זה לא לוקח 3 חודשים. זה לא קורס מזורז בהנדסת הבריאה. זה לוקח קצת יותר זמן. לא הרבה יותר זמן, קצת יותר זמן. זה לא הרבה, אני לא מסכים לך, זה לא הרבה. דוד המלך אומר שזה לא לוקח הרבה זמן. בתהילים כתוב 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, זה הרבה זמן? הרב, כתוב בברכות השחר על המלך שהוא מנהל את המנהלים, אז הברכה זה שעשה לי כל צרכי. אז הטעם כל הזמן, הוא לא היה מסתכל מאחרים. מה שהוא היה מקבל, הוא היה אומר, זה צרכי. הוא היה מסתפק במה שיש לו. הוא היה שמח בזה תמיד. כן, תודה, יפה מאוד. איך להגיע לרב אמר, איזה כיוון להגיע לדבר, וכל הבעיה היא שהבן אדם לא חי את זה. אז האמת, אם אנחנו הולכים בכלל איך מתחברים עם כל זה, היסוד הראשון זה בעצם העניין של הצדיק. הצדיק לאט לאט הוא מאיר בתוכנו את הדעת הזאת. באמת, באמת זה נכון, בלי הצדיק אי אפשר שזה זה יאיר בתוכנו. אבל מצד שני זה חסד מאוד גדול
שהקדוש ברוך הוא נתן לדור שלנו, זה את הכוח של, את הכוח של הצדיקים האמיתיים בכלל, ואת הכוח של רבנו בפרט. שרבנו, המציאות של העולם, וגם התיקון של הנשמות, שזה נקבע, לפי האמת אפילו לפני בריאת העולם, זה נקבע, שכל נשמה תצטרך לעבור פה מציאות של פירוד. למה? כי כך השם רצה. השם רצה שיהיה כזאת מציאות. זה מה שרבנו אומר בסיפור הראשון, שפעם אחד התוועד איתה ביחד, ונזרק הדיבור של לא טוב ייקח אותך. הלא טוב זה עולם הפירוד. זה להרגיש את התחושות של הפירוד וכן הלאה, בכל הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא שלח כל יהודי מתוך תוכנית, למעלה זה הכל מסודר, מתוך תוכנית שמכל פירוד שאדם מגיע, הוא גם יכול להפוך את זה לחיבור גדול מאוד. לכן גם לכל אחד יש ניסיונות אחרים, לפי שורש נשמתו, ובאמת למיטה, את הפירודים הכי גדולים אפשר להפוך לחיבורים הכי גדולים. רק מה, פה בכל זאת מתעוררת שאלה. הדור שלנו, שזה דור העקבית המשיחה, המסכים מאוד מאוד עבים. מאוד מאוד עבים, מאוד מאוד מבלבלים, ואם זה העולם הזה, ולא סתם קוראים היום לכל הטכנולוגיה בשם מדיה, זה הכל על פי תורה חטא חלק שני, ברור המדמה, זה כל המדיה, המדיה זה שידורים, שידורים ישירים, מחיים גם, מעולם הדמיונות, מחלי התמורות והדמיונות הכי גדולים שיש בעולם. 24 שעות יש איזה 2 מיליארד אתרים שמשדרים דמיונות בלי הפסקה. אנשים אומרים לי, לפעמים, אני רק מסתכל בחדשות. טוב, אם הוא צריך, צריך, אבל היום חדשות בארץ זה יותר מסוכן אפילו מדברים אחרים. שטיפת מוחין בדוקה, איך להגיע לדיכאון, עצבות, ייאוש, ולהשתמש בתרופות הרגעה תוך 30 יום. זה סדר מהיר. מי ששומע החדשות ומאמין למה שהם אומרים, תוך 30 יום הוא מטופל פסיכיאטרי. וכל זה בעצם המדיה, זה המדמה, זה כל המדמה. אז לכאורה פה אני מחדד את השאלה, כמה קשה, כל שכן. אז זה למעשה צריך לדעת שזה הכל כוח הצדיק שבוקע את כל המסכים האלה. זה הרצן, הטעם, שהוא בוקע ומעביר חוט אלינו, לנשמות שלנו. שרבנו אמר את הדיבור שאין שום יוש בעולם כלל, ורבי נתן כותב על זה, שהוא הרגיש, אשר רבנו אומר את זה לכל הנשמות, לכל הדורות, עד ביאת משיח צדקנו, אשר רבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל, זה לא היה איזה חיזוק פסיכולוגי באלמה. רבנו ראה שהוא הצליח עכשיו לפקוע את כל המסכים לכל הנשמות, עד שבמקומות הכי הכי, עם ההסתרות הכי גדולות. ולכן היסוד הגדול זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. אחר כך, על ידי לימוד תורת הצדיק, והרבה פעמים הזכרנו העניין של שיחות חברים, שזה דבר מאוד מאוד יסודי וגדול בדור שלנו, הנקודה הזאת, קבלים דן מדן, להעיר אחד לשני, לעניין של השיחות חברים. לאט לאט, האדם מתחיל להתחבר עם עולם החיבור ונפרד מעולם הפירוד. עכשיו, אם באמת, עדיין יש מקום להקשות, אבל הפירודים כל כך גדולים, המסכים גדולים כל כך גדולים. זה נכון. תשימו לב דבר פלא. כמה שהעולם יותר יורד, והוא יורד, נכנס לתור ובוא יותר ויותר גדול, תשימו לב שמה קורה לנשמות ישראל באופן כללי. רק מתעוררות יותר ויותר. זה ממש פלא הדבר הזה. אתה רואה, המסכים מתגברים, והטעם ממשיך לעשות עוד נקבים, עוד נקבים. הוא כאילו אומר ליצר, תעשה עוד מסך, תביא עוד אור, תביא עוד איזה אובי. הוא עושה לו, עושה שם אחור, ממשיך את החוט, אור אין סוף לתוך הנה. עכשיו, זה הכל, בחיצוניות ובפנימיות זה ממש הפוך. לפי אם אני מסתכלים על העולם רק מצד החיצוניות שלו, העולם הכי מטורף שיכול להיות. אבל אם אנחנו מסתכלים מצד הפנימיות, תראה איזה נס. אנחנו לא שמים לב, הרי זה נס, והאדם נמצא במקום הכי משוגע בעולם, והם נתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. היה איזה יהודי שאמר לי, הוא אמר לי, אני רוצה להראות לך איך הגאולה מתקיימת. ואז הראה לי כמה סרטונים של זמרים, חילונים, ואחר כך, קטע של שיר, כמה שניות, רק תראה את הזה, היה משהו מאוד מטופש. הוא אמר לי, בוא תראה אותם עוד שנתיים אחרי זה.
אתה רואה שאתה, פה הוא צועק על שטויות העולם הזה, יש שם איזה, הוא יראה לי איזה שיר, הוא צועק בלבלה, מישהי בלבלה אותו, זה היה משהו מטופש ביותר. שנתיים אחרי זה הוא אומר לי, תראה, אותו זבר, עומד שם באיזה מקום מדברי וצועק, אלוהים, תציל אותי, אני בודד, אני לבד, תציל אותי. עכשיו, זה פלא, כל הדור הולך בדרך הזאת. עכשיו, לכאורה, הם נמצאים במקום של הממון, של התאוות, של הפרסומת, של הכבוד, של הכל, אבל אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא מסובב אותם, את כולם, עכשיו כמעט כל הזמרים זה כזה במהלך הזה. הם מתחילים לצעוק, לשיר על השטויות הכי גדולות בעולם, אחרי שנתיים, השם תציל אותי, תעזור לי, אני בודד, אני צריך אותך. אז אתה יודע שיראה לי את זה, אמר לי, בנקודה מאוד יפה ואמיתית, אמר לי, תראה, זה ממש, זה גאולה. איך הזמר הזה, אותו, וזה כולם כמעט היום, איך הוא הגיע מפה לפה? איך הוא עשה את זה? שהוא היה פה, הוא בכלל חשב על הדרך הזאת? לא, זה אור אלוקי שיורד לדור שלנו. והשור של זה, זה הנקבים שהצדיק עושה, נכון? באור. זה ב... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.